מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. מוריי ורבותיי, כשהרב יהודה צלצל אליי וביקש שאני אגיע לפה כמו כל סוכות ופסח למסור שיעור, הכנתי משהו על המשיח. ולא ידעתי ששבח שמו בדרך שאדם רוצה ללכת מה מוליכים אותו, הקדוש ברוך הוא ישלח לי כזאת סייעתא דשמיא. המודעות כבר נתפסו, נדבקו, והנה הבחור שיושב פה בצד ימיני, שמו נתן, הוא לא ירושלמי. אני אקדים בהקדמה ואומר, הוא עבר חוויה קשה מאוד, תכף יספר פה מה הוא ראה ואיזה מסרים יש. מה שקשה לציבור להבין, מה שקשה להבין פה זה שהוא בסך הכל בן 15, ושנשמה יוצאת מהגוף היא יכולה לקבל כמויות אדירות של אינפורמציה בדקות. זאת אומרת, מה שלאדם פה בעולם הזה לוקח שנים ללמוד, שם בעולם ההוא אפשר לדעת ולהבין לבד תוך דקות הכל. אז יש לו הרבה מה לספר, קשה לו לספר את זה, אין לו גם את המילים המתאימות לתאר את מה שהוא חווה, כי זה לא דברים ששייכים בעולם הזה בכלל. אבל אני מאתמול יושב איתו ומדובב אותו ודולה ממנו, ולאט לאט אתה רואה שהוא יודע המון דברים. אז אני אקצר לו קצת את העבודה ואת הדיבור, ונקדים ונאמר ככה, הוא לא תושב ירושלים. ביום שני, בתשרי, השבוע, רק חג ראשון של סוכות, הוא הלך להתארח עם אמא שלו אצל הדוד שלו במודיעין. בשעות אחר הצהריים הוא הרגיש שהוא רועד, הוא הרגיש קור ברגליים ובידיים, הוא חשב שהוא צריך לנוח, הוא נכנס לנוח, ואז מה שקרה מפה אנחנו ניתן לו להמשיך מה קרה, כי זה הוא הרגיש שהוא יוצא מתוך הגוף, הוא יוצא מתוך האף, ובהתחלה הוא מרחף מלמעלה ולא מבין מי זה האני. האני זה ששוכב כאן על המיטה, או אני זה שמרחף כאן למעלה. זה מפחיד נתן. אוקיי, מה שקרה לי זה ככה, קודם כל הייתי מאוד מאוד חולה באותו יום, וגם יום לפני זה, גם היה לי סחרחורות והכל ולא הרגשתי טוב בכלל. מה שקרה לי זה פשוט התעלפתי יום לפני. עכשיו, ביום שני בצהריים גם, קרה לי ככה, לא הרגשתי טוב, וממש כולי רעדתי והכל. פשוט הלכתי לנוח והייתי על המיטה, פשוט נחתי והכניסתי בשמיכה כי אני ממש קר, פשוט לא יודע איך להסביר את זה, פשוט כולי רעדתי וכאב לי מאוד. פשוט הרגשתי שכאילו, פתאום אני יוצא כאילו מהגוף שלי, ואז אני רואה את עצמי על המיטה, ואני פשוט 2 מטר מעל המיטה שלי, ואני לא מבין כאילו אם אני זה מי שאני פה או מי שעל המיטה כאילו, ואני לא מצליח להבין את זה. ואז מה שקרה, פשוט אני מתחיל כאילו לרחף כאילו, אני עולה באוויר בלי מעלית כאילו, אני פשוט עולה למעלה ואני יוצא מהחדר ואני עולה עוד ועוד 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 ועוד. כן, זה ספר שראית גם את כדור הארץ. כן, ואז אני ממשיך ואני גם רואה את כדור הארץ מבחוץ וממשיך לעלות ולעלות. ואז מה שקרה זה שלא יודע איך להסביר אותו משום מקום, אני נכנס לתוך סוג של מנהרה כזאת מאוד גדולה, ענקית, ואני רואה בקצה הוא קטן. ואז כאילו במנהרה, אני לא יודע איך להסביר את זה, יש כאלה עיגולים ככה, אז אתה רואה מלא נשמות. ואתה פשוט מתחיל ללכת והאור נהיה יותר ויותר ויותר גדול, ובסוף אתה מגיע לאור הזה. והאור הזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, כאילו אור כאילו טוב, שאתה מרגיש ביטחון, אהבה, אי אפשר להסביר את הדבר הזה, זה משהו... יש דוגמה בעולם הזה לאור, אתה יכול להשוות את זה לאור של משהו שיש פה בעולם הזה? אפשר להסביר את זה, זה לא יודע. וכאילו האור פשוט דיבר איתי, כאילו לא אומר את זה במילים, אבל כאילו טלפתיה, אתה מבין כאילו שהוא מדבר איתך, הוא שאל אותך שאלות, הוא שאל אותי אם אני רוצה למות, אם אני רוצה להיכנס, הבנתי שאם אני חוצה את הקו הזה של האור, אז אני כאילו לא יכול לחזור את זה, הבנתי את זה. פשוט אני לא שאני לא יודע, אין לי מושג מה לעשות, אני לא יודע. ואז מה שקרה, פשוט הלכתי משם, ופתאום אני מגיע לתוך אולם ענק, עצום. ואני רואה שם מלא אנשים, כל האנשים פשוט היו לבושים יפה, היו ממש לבושים יפה מאוד,
ואני ראיתי את עצמי וראיתי כולי לבוש בבגדים קרועים עם דם והייתי ממש בבושה. וכל אנשים כאילו באו בשבילי ושמחו ומחאו לי כפיים והכל וזה. ואני כאילו ככה נכנס לתוך האולם, ראיתי גם את הרב עובדיה יוסף והוא לחץ לי את היד, ראיתי אותו שמה וראיתי עוד הרבה אנשים שאני מכיר שמתו ועוד הרבה אנשים גם שלא הכרתי. פשוט הייתי בתוך האולם הגדול הזה ומה שקרה לי זה פשוט נכנסתי פנימה והיה במה כזאת גבוהה מאוד ועל הבמה היה כזה 3 אורות, היה אור אחד ממש גבוה, שזה היה אמצעי ומצד ימין היה אור קטן וגם מצד שמאל היה אור קטן. מה זה האורות האלה? זה כאילו, מי שכאילו מעיד עליך, כאילו, אומר לך מה, כאילו האור הימני אומר לך את הדברים הרעים שעשית והאור שמאל אומר לך מה הדברים הטובים שעשית. ויש שם בדים. כן. ואתה יודע מי יושב בבדים? מי כאילו... בבדים יש דיינים, יש 3 דיינים. היה את הרב עובדיה יוסף, שהוא היה זה של הבדים. אב בדים? כן, אב בדים. ומי היה איתו? עוד איזה רב היה איתו? הרב אלישיב. הרב אלישיב היה איתו? ומי השלישי? אני לא זוכר, זה אני לא זוכר. באמת שאני מנסה לדבר, אני לא זוכר. ואז יש יצר הטוב ויש יצר הרע? כן, יש כאילו 2 אורות קטנים, יש צד ימין, יש לך יצר רע, ויש לך מצד שמאל יצר טוב. וכאילו זה לא, אתה לא רואה משהו, אתה רואה סוג של אור כזה, ואתה יודע מה זה, אתה יודע מה זה הדבר הזה. אתה יודע לבד, בלי שיזכיר. כן, אני יודע מה זה, אני יודע מה זה הדבר הזה. ואז כאילו פתאום נהיה שקט, כאילו כל הרעש הזה שהיה באולם הזה, כל המאות אנשים וזה, פתאום נהיה שקט גמור. ואז כאילו האור הרע הזה מתחיל להגיד כל דבר שעשיתי בחיים שלי, כאילו ממש כל דבר, מדקדקים שם כל דבר. הדבר הכי קטן שאתם עושים בחיים שלכם, הכל מראים לכם שם, הכל. פשוט דיבר איתי על כל דבר, כל שנייה ושנייה בחיים שהייתה לי דיבר איתי על למה פה ככה, ולמה עשית ככה, ולמה ככה. עבירות. כן, הכל. וכשאומרים את זה, מה מרגישים? מרגישים מבוכה, זה כאילו בושה ענקית שאתה לא... אי אפשר להסביר, ממש שהוא ענק, כאילו בושה ממש מביך מאוד. כי כל אנשים מסתכלים עליך ומראים לך את החיים שלך וזה ממש מביך מאוד. והוא אומר לך את הדברים הרעים שעשית, למה זה. עד איפה מראים? עד הדבר שכאילו... כל דבר? בחיים? כל פעולה? כל פעולה. גם נטילת ידיים, כל... לא רק מזרות ועבירות, כל שנייה ושנייה שעברה בחיים שלך מראים לך שם. מה עשית עם זה? כן. ואז כאילו הוא אומר את הדברים הרעים שעשיתי והכל. ואז הוא גמר לדבר, ואז הגיע הקול הטוב, ואמר את הדברים הטובים שעשיתי כאילו, ואז אתם לא מבינים כאילו איזה שכר אתם מקבלים על הדבר הכי קטן שאתם עושים, כאילו באמת, כאילו ההרגשה הזאת של המבוכה והכל הרגע הזה שהוא אמר משהו ממש קטן שעשיתי מצווה קטנה, זה כאילו הדבר הכי קטן שאתם עושים זה נחשב שם ענק. ושאמרו על המצווה הכי קטנה שעשיתי הרגשתי וואי איזה כיף שלבשתי ציצית באותו יום, איזה כיף שעשיתי ככה, איזה כיף. כאילו הדבר הכי קטן שם אתה הופך פשוט עולמות שלמים. לא יודע איך להסביר את זה, כאילו ככה זה. איך אתה יודע שיש שכר על זה? אתה רואה ככל ש... כאילו ברגע שיש שכר, כמו אומרים לך צדיק, כל האנשים שם צועקים לך צדיק, ויש לך אור גם מאוד שראיתי בהתחלה, ראיתי אותו שם, וככל שהוא יותר ויותר גדול, אתה מבין שהשכר שלך יותר גדול, כאילו ככל שהוא יותר חזק. ובעבירות איך זה? אתה, קודם כל, יש אנשים כאלה שנקראים מלאכי חבלה, שנראה איתם שם, הם נמוכים כאלה, יש להם סקלים, תוכנם שלהם פשוט יש 6. והם גם מראים לך את העבירות גם שעשית והכל. פשוט כל פעם שיש עבירה אז מראים לך אש, וכולם צורקים לך רשע, כמו שאתה עושה משהו טוב אומרים לך צדיק, אז ככה אומרים לך רשע, הכל. פשוט מבוכה, וגם טוב וזה גם רע, אני לא יודע להסביר את זה. ואז כאילו מה שקרה, לקחו אותי 2 אנשים, כנפיים כאלה, לקחו אותי פשוט, החזיקו אותי בשתי ידיים שלי, לא היה ממש ידיים, ראיתי כאילו הכל, ראיתי משהו מקדימה, מאחורה, הכל הסתכלתי. אתה יכול לראות איך מקדימה ומאחורה, כן, וגם הצדדים, הכל. באותו רגע אתה יכול להסתכל כל מה שמסביבך. וידעתי גם מה קורה באותו רגע עם הגוף שלי, וידעתי מה קורה בעולם, ידעתי כל מה שקורה בעולם, הכל ידעתי. אבל זה לא היה מעניין אותי, כאילו זה לא אכפת. אפשר לדעת, רק זה לא מעניין. זה לא מעניין, כן. ואז כאילו מה שקרה, 2 אנשים האלה לקחו אותי פשוט, לא יודע איך להסביר, פשוט הורידו אותי עולם למטה, כאילו הייתי בתוך איזה סוג של עולם כזה, הורידו אותי עולם למטה. עכשיו בעולם הזה שהייתי, זה המקום שנקרא גן עדן תחתון, הביאו אותי לשם, ואז פתאום כאילו מראים לי כזה שער, פתחו לי את השער הזה, 2 אנשים האלה, וראיתי אנשים לומדים תורה, וראיתי את האור הזה, ווואו, זה משהו פשוט ענק, יפה האור הזה שראית בהתחלה, זה עוד כלום לעומת האור הזה, כלום, שום דבר, זה משהו טוב.
וזה נקרא גן עדן תחתון, אז תחשבו מה זה, יש גם דרגות יותר גבוהות של אתה יכול לתאר מה זה? אי אפשר לתאר, זה משהו טוב, משהו יפה, משהו, הרגשה שכאילו, אתה רוצה רק להישאר שם, ללמוד את המתורה ולהישאר במקום הזה, לא לצאת משם. מה רואים, מה שומעים, מה מריחים, מה זה? מריחים ריח טוב, פשוט ריח טוב כזה, כמו שיש ריח טוב, אבל אי אפשר להסביר פה בעולם הזה מה זה הריח הטוב הזה שאתה מריח שם. ריח טוב, ואתה רואה את האור, ואתה פשוט רוצה להישאר שם לתמיד, תמיד. אין לך דברים כמו פה, חומרים וכל מיני דברים כאלה, זה הכל רוחני. וזה משהו טוב, משהו יפה, משהו הרגשה, הכל הרגשה זה הרגשה טובה ונפלאה. ואתה מבין שזה רק כניסה לגן עדן. והרגשתי שזה גם רק הכניסה, כן. היה גם את הבפנים וגם היה דרגות יותר גבוהות. כאילו זה הדרגה הכי נמוכה, זה נקרא גן עדן תחתון. עכשיו, יש גם את הצד השני אירוע. יש גם את הצד השני. עכשיו, מתי זה כנגד זה ברא השם, כן. ואז כאילו, קחו אותי, יש אנשים שאמרתי לכם, לא יכול אמרתי לכם שיש משהו שנקרא מלאכי חבלה, שיש להם את הסקנים האלה. אני אסביר לכם בקצרה איך הם נראים. קודם כל, הם נראים ככה בשחור. יש להם סקנים ארוכים, יש להם בתוך העיניים שלהם אש. אמרו לי, כאילו, האנשים האלה עם הכנפיים בהתחלה הטובים רצו להכניס אותי למקום הזה, לגן עדן התחתון הזה. ואז כאילו, פתאום שתי אנשים האלה פשוט, המלאכי חבלה אמרו, לא כל כך מהר, אתה לא, כמו שראיתם פה, אנחנו גם רוצים לראות אותו במקום אחר. עכשיו שתי האנשים האלה פשוט לקחו אותי, המלאכי חבלה לקחו אותי, ואז הביאו אותי למקום של משקל, כאלה מאוזניים גדולות, רואים את העבירות שלי, המצוות שלי, כאילו כל דבר, כאילו כמו שאמרתי לכם, המצוות הכי קטנות, שם אתה הופך עולמות שלמים, ממש, אתה מקבל שכר ענק, ואחרי שאתה מברך זה משהו עצום, משהו באמת ענק. וגם עבירה, הדבר הכי קטן זה גם משהו גדול מאוד. לא כדאי. לא כדאי בכלל, אז קטנות. כן, קטנות, הכי קטנות שלי, זה ממש לא. ואז כאילו, שמו את המצוות שלי על המשקל ככה, כאילו זה ענק. אתה רואה פה את המצוות, פה את העבירות, שמו אותם על המשקל, אתה ממש רואה את זה. פה את המצוות, פה את העבירות, ואז מראים לך יותר, ובהתחלה, זה נראה שיש יותר עבירות, שבסוף היה יותר מצוות, ראיתי. ממש שמחתי. יש לך מזל, אתה פחות מגיל 20. כן. ואז כאילו, אמרו לי גם אחרי זה שאם אתה למעלה יותר מ3 שעות, אני לא יכול לחזור למטה. ואני הרגשתי שהייתי למעלה שנים, אבל אמרו לי שאני אפילו לא כמה דקות הייתי שם. ובעצם נכון, אחרי שחזרתי למטה, זה היה רק 15 שעה בדבר הזה. ואמרו לי שם למעלה שאחרי 3 שעות אתה כבר לא יכול לחזור למטה. ספר לנו קצת על הגיהנום. הגיהנום? אוקיי. לא, קצת. עכשיו, גם בהתחלה, שאמרתי לכם בהתחלה שעליתי. אז כל הזמן הזה גם שהייתי שם, כל הדבר הזה, ראיתי עוד אלפי דברים שאני לא יכול להסביר לכם. ראיתי מיליוני דברים, אני לא יכול להסביר, אבל מלא. עכשיו גם שמעתי, כאילו שהייתי שם למעלה משהו מפחיד מאוד. ראיתי, כאילו גם שמעתי וגם ראיתי, שעליתי למעלה, אז ראיתי פשוט, שמעתי צרחות איומות, פשוט אתם לא יכולים לתאר, אתם לא יכולים. והעבירות שאתם עושים, העבירות האלה זה מגיע לשם ואתם תלכו לשם, אתם תעשו עבירות, לא כדאי לכם, תאמינו לי. אתם לא מתארים, אתם לא יכולים לתאר מה אני ראיתי שם, איזה דברים. אני שמעתי אנשים צועקים, וואו, ככה, פשוט צועקים מלמטה, צרחות אדירות. ומה שאתה כאילו חושב, מה שהרגשתי באותו רגע זה, בגיהנום יש כמה מקומות, כאילו, זה מה שאני הבנתי שיש כמה מקומות, והבנתי גם מה מרגישים בכל מקום, כל מקום ומקום, זה הרגשה יותר ויותר גרועה. עכשיו אתה מרגיש מה הרגשה של כל מקום ומקום, וזה משהו מפחיד, כי כל מקום שם זה מקום, משהו מפחיד מאוד, ואתה מרגיש את המקום הזה, אתה יודע איך מרגישים שם. אתה יודע איך קוראים למקומות האלה? כן, אני זוכר חלק. אתה זוכר משם? אני זוכר משם, כן, איך קראו אתה יכול להגיד מה שמות? אני זוכר מקום אחד שנקרא צל מוות, שזה המקום לא טוב בכלל. אני זוכר מקום אחד שהיה נקרא בור, פשוט ראיתי כיתות כאלה, והכיתות פשוט יצא פשוט אש. לא יודע איך להסביר את משהו מפחיד, וואי, לא יודע איך להסביר את זה במילים פה, באמת שאני לא יודע. מפחיד. מפחיד מאוד, כן. וכל השמות האלה אתה יודע מזה שהיית שם. אני יודע מזה שהייתי שם, ואתה יודע את זה לבד. ואני יודע לבד, ואני גם ידעתי איזה אנשים יש שם, ואני ידעתי גם כמה זמן הם שם, ואני ידעתי מה הרגשה של המקומות האלה. ידעתי איך זה מרגיש להיות שם. ידעתי את ההרגשה, וזה לא נעים בכלל.
מה נגיד? מה עוד היה שם? מה עוד ראיתי? ראיתי מקום, פשוט ראיתי כאילו, ראיתי את היקום וראיתי מלא נשמות מסתובבות ביקום. מלא נשמות ראיתי מסתובבות ביקום, מלא. מה זה נשמה? מה זה נשמה שראית? מה? נשמה, מה זה נשמה? מה זאת אומרת, ראית נשמה? מה זה? אני לא ממש יודע איך להסביר את זה. נשמה זה רוח, סוג של רוח כזה, זה... אין לך גוף, אין לך ידיים, רגליים, אתה מסתכל על מישהו, אין לו עיניים פה כל זה. יש לו כל... אתה יודע מי זה הבן אדם הזה, ואתה יכול לדבר איתו. אתה לא רואה גוף בן אדם, פנים, אתה לא רואה את זה. אבל אתה יודע מי זה הבן אדם הזה, אתה יודע מי זה, ואתה יכול לדבר איתו, אתה שומע את הקול שלו, אתה יודע עליו הכל. שאלת למה הגעת לשם? מה? שאלת למה הגעת לשם? מה? שאלת למה הגעת לשם? כן, אמרו לי כל דבר מה? כאילו אמרו לי שקודם כל דבר הכי קטן שאתה קורא בחיים, המכה הכי קטנה, הפציעה הכי קטנה, והכל משם, הכל משם. אז אמרו לי שגם זה, אמרו לי בגלל שהייתי צריך להגיע לשם, הגעתי לשם, ככה אמרו. הייתי צריך להגיע לשם. אוקיי, בוא נחזור לסיור הזה, בוא נקרא לזה סיור. אחרי שהראו לך שיש גן עדן, הראו לך שיש גיהנם, יש שכר עצום על המצוות, ויש עונש כבד מאוד על העבירות, גם על עבירות קטנות. עכשיו מה? מחזירים אותך לאן? עכשיו, כאילו... בקיצור, מלמדים אותך משהו כמו תבחר. כן, תבחר. אבל אתה בוחר. אתה בוחר, כן. אתה בוחר. ברור שאתה תבחר את הדבר הטוב ביותר בעולם. ולא, יש לך אבל מקרים שאתה לא יכול לבחור. בעצם יש לך יותר עבירות, אבל זה כאילו... אומרים לך, אתה תשלח לשם. אבל כל מי שפה בעולם הזה, הוא בעל בחירה. אם הוא עשה מצווה, יש לו שכר גדול מאוד. אם הוא עשה עבירה חלילה, אז יש לזה עונש גדול. וזה לפי בחירה של בן אדם. אבל כשאתה למעלה אתה לא יכול מאוד לבחור. נכון, אין בחירה שם. מה מתים חופשי כיוון שאדם נעשה חופשי מן המצוות. מה שעשית כאילו עשית ואתה לא יכול לתקן שום דבר. אז פשוט כאילו... בוא נסביר לכם מה אני אחרי זה ראיתי. אמרתי שאני... שאלו אותי אם אני רוצה להישאר שם או לא. אמרו שאחרי 3 שעות אני כבר לא יכול להישאר שם. סליחה, שומעים עכשיו? שומעים? הייתה לו חברים החיוכים האלה. כן. גם נעימה וגם לא כל כך נעימה. הוא לא רוצה להיזכר בדברים כן, לא רוצה להיזכר. ואז... הוא החליט שם שהוא חוזר בתשובה, והוא יודע שאחרי 120 שנה שהוא יחזור, הוא ילך לגן עדן. כי הוא... אתה יכול לספר קצת על הצעקות שחטפת? הצעקות שחטפתי? כן. שאתה קורא לזה. על הציצית? מה? על אבא שלך? אמרו לי כאילו שאני צריך לתקן, שיש כמה דברים שאני צריך לתקן, למשל, אני צריך ללבוש ציצית, זה משהו... רגע, שומעים? שומעים. ואז כאילו, הראו לי, כאילו אמרו לי, ואז אמרו לי שיש דברים שאני צריך לתקן, למשל אני צריך ללבוש ציצית, זה דבר ממש חשוב, וגם כשהייתי שם אני הבנתי כמה זה חשוב, הבנתי גם שציצית זה משהו ענק, כאילו זה באמת שכר ענק. אני אומר לכם, ברכה שאתם מברכים זה שכר ענק עצום, אתם הופכים עולמות שלמים שם, אז ציצית זה וואו, כאילו ענק. ואחרי זה אמרו לי, נכון אמרתי לכם שאלו אותי אם אני יכול להישאר שם עד 3 שעות הכי הרבה, אז בהתחלה, ברגע שהייתי את הגן עדן, אמרתי אני רוצה להישאר פה, אבל אחרי זה גם אמרו את הצד השני והכל, שאלו אותי אם אני רוצה להישאר, אמרתי שאני מעדיף לחזור למטה. למה? כי הרגשתי שאני יכול, אם אני חוזר למטה, אז אני יכול לעשות עוד מצוות, עוד שכר, עוד הכל כאילו, ואני יכול גם צריך יותר גבוה ולעשות יותר מצוות ולהגיע לדרגה יותר גבוהה אפילו, אז למה אני חושב שאני יכול לא לעשות כאילו, אז אמרתי שאני מעדיף לרדת למטה כאילו, ולחזור אותי למטה. נגיד איך זה מה? אמרו לך למה אתה מה הסיבה? יש לך זכות כלשהי, מה? אמרו שיש לי זכות שאני למטה. כן? כן, אמרו לי את זה. זכות של מי? של אבות? זכות אבות? מה? זכות אבות? של אבא? כן, זה מה שאמרו לי. ואמרו שיש לי זכות כאילו, שנשאר למטה. שהגעתי כאילו. זה לא סתם שהגעתי, זה מה שאמרו לי. לבשת סיסי? לבשת סיסי? לפני זה לא לבשתי כל כך. ועכשיו? עכשיו יש לו ציציות, השתבח שבו, אני לא נותן. ואז כאילו ואז אחרי זה, כשהחלטתי שאני רוצה לרדת, אז ראיתי משהו עוד יותר מפחיד פי מיליון מכל דברים שראיתי, הכל. מה שאני ראיתי, כשהחלטתי לרדת למטה, אמרו אין בעיה, אתה רואה.
תגיד מה היה הסדר, אני לא הייתי שם. בסדר, ואז פשוט מה שאני ראיתי זה... בהתחלה לא הבנתי מי זה, לא הבנתי מה זה הדבר הזה. אני ראיתי בן אדם רגיל כאילו. ממש יש לו עדיין, רגליים, ראש, הכל, אבל הוא בגובה ענק. כאילו לא נגמר, אתה מסתכל ככה, אתה לא רואה את הסוף שלו. איך הוא נראה? כולו עיניים, כולו עיניים. ומהעיניים שלו יוצא אש, וזה משהו מפחיד, ואתה מרגיש כאילו שאתה לא יכול לברוח ממנו, אתה לא יכול לברוח, לא משנה, אתה לא יכול, הוא כאילו איתך בכל מקום, לא עוזר אותך כאילו ממש. מי זה המלאך הזה? זה מלאך המוות, לפי מה שראיתי שם, הבנתי ככה. הבנת שזה מלאך המוות? הבנתי שזה מלאך המוות. דיבר לך? כן, הוא החזיק אותי, היה לי סוג של פלצון כזה ביד, והוא החזיק אותי ככה, היה לי... כמה שיניים יש לזה? הרבה, מלא. לא עיניים, שיניים. שיניים, היה לי זה שיניים. היה לו שיניים. בכבשון? מה? בכבשון? כן, היה לו 3. 3? כן, 3. ואז כאילו, מה שאני ראיתי זה אחרי כאילו, בא אליי ככה, זה משהו מפחיד, אני לא יכול לתאר מה זה הדבר הזה, מה זה הבן אדם הזה, מה זה הדבר הזה, זה משהו מפחיד מאוד, וכאילו, אז כאילו, הוא פשוט החזיק אותי ככה עם החרב שלי, עם הקיצ'ון הזה, משהו פחד איום ונורא, כאילו מחזיק אותך כאן, מחזיק אותי כאן בחזה, לפני שהבנתי, אמרת שזה משנה איפה מחזיקים אותך, נכון? אותך איפה הוא החזיק? בחזה הוא החזיק אותי, כאן. ומה אמר לך? הוא אמר לי, תעשה הרבה מצוות, למה בסוף אם אתה לא תעשה, אז אתה תשלם. והוא אמר לי, מה שאני ראיתי שם זאת כלום, הוא דיבר איתי בקול מפחיד. לא כמו... איזה קול יש לו? יש לו קול נעים, עדין, משהו? לא, אני לא יודע בכלל. איזה קול יש לו? חזק, כן. אבל זה מפחיד, אני אומר לכם את זה כאילו כזה סבבה כזה, זה ממש כזה, מה שמפחיד. הוא מנסה לעשות מזה... עכשיו, אתה יכול להגיד לי, כמה זמן היית למעלה? כמה ימים, לילות? רבע שעה. כמה? רבע שעה. רבע שעה כל הסיפורים האלה? רבע שעה. כן, רבותיי, זה מה שאמרתי בהתחלה, זה קשה להבין את זה, אבל מה שאנחנו פה יכולים לקלוט בשנים של לימוד, שם בדקה אפשר להבין הכל. שים לב שמה שהוא מדבר, הוא אומר, אני מבין לבד, אני רואה לבד, וכל מי הוא לא הראשון שהיה שם וחזר. אני אישית מכיר עוד הרבה כאלה, כולם מספרים את אותו דבר. כמות אדירה של מידע, אינפורמציה, בשנייה. זאת אומרת, האדם יכול להיות באותו מקום שהוא נמצא, ולדעת איפה אבא ואיפה אמא, מה קורה איתו, כל מהלך חייו רץ לו מול העיניים, ופשוט, זה פשוט עולם האמת. בעולם האמת הכל גלוי, אין שום דבר שהוא נסתר. הנשמה יכולה לקבל, אין מגבלה בלקבל. אנחנו פה בעולם הזה אנחנו מוגבלים בלקבל, אבל שם אין מגבלה, הנשמה היא לא מוגבלת. לכן אדם יכול בדקות לתפוס חומר ומידע וכל מה שקורה שם בדקה 2. רבע שעה זה המון זמן. במושגים של למעלה, רבע שעה זה המון זמן. אנחנו גם יודעים שהארי הקדוש, זכותו יגן עלינו, מספרים שבסעודה שלישית הוא היה תופס תנומה של דקה 2. ושאני שואל אותו רבנו איפה היית, אז הוא אומר הייתי למעלה. ושמעתי חידושים, אז בואו נשמע מהחידושים, אז הוא אומר, היה לקח לי עכשיו 70 שנה להסביר לכם את השתי דקות האלה. כן, הייתי מלא דברים. אז זאת אומרת, שם אין איזושהי הסבר, אין שם, יושבים בכיתה ובא מישהו מלמד אותך, או עושה לך מבחן, לא הבנת, מבחן חוזר, אין, זה פשוט, מגיעים לשם ויודעים את האמת לבד במקום. אין זמן, זה מימד מעל הזמן. שהוא אומר רבע שעה, זה במושגים שלנו. שם זה עולם של נצח. אמרת שזה משנה איפה תופסו אותו? אמרת שזה משנה איפה הוא תופס אותך? הוא תופס אותך מהחזה, אמרת שלא כולם תופסים אותה מהחזה כאילו? אז למה תופס אותך מהחזה? לא. בחזה זה לא טוב. בשורה האחרונה היית רוצה לעשות עוד ביקורי מה? תלוי באיזה מקומות. אותו סיבוב, היית מוכן לעשות עוד פעם אותו דבר? הוא רוצה רק את הדברים הטובים, הדברים הרעים הוא לא רוצה להיזכר. ככה אדם לא ממליץ לאף אחד לעשות ביקור למעלה. לא ממליץ לאף אחד. ממליץ על רק הדברים הטובים. אז הוא ממליץ לנו ללמוד תורה
לקיים מצוות, השכר גדול, ככה האדם לא יסבול שם למעלה ויקבל שכר גדול, והוא עוד פעם אומר, חוזר ומדגיש שמה שהראו לו שהרי גן עדן זה רק ההתחלה והדרגה הכי נמוכה. עכשיו, אתה אומר שהנשמה שמה, שאתה בתור נשמה שמה, אתה מבין דברים לבד. אתה לא אין שאלות, הכל ברור לך ואתה יודע. אתה פשוט מגיע למקום, אתה כבר יודע מה זה ומי. אתה רואה נשמה, אתה יודע מי הוא היה בחיים, אתה רואה נשמה בגיהנם, אתה יודע מה הוא עשה, איך הוא מרגיש, כמה זמן הוא שם. לא צריך לשאול, הכל יודעים לבד. עכשיו בוא נלך לצד הטוב. כשפתחו שערי גן עדן, אז מה אתה מבין? סליחה, רגע, השאלות בסוף, בסדר? לא, אל תענה. כשפתחו שערי גן עדן, אז הוא מסביר לנו שזה ה-level הכי נמוך, הדרגה הכי נמוכה. ואתה ראית אנשים שם שיושבים ולומדים תורה. אתה יכול להגיד לנו מי האנשים האלה? אני ראיתי אנשים. לא שמות ואיפה הם גרו, אלא איזה סוג של אנשים. איזה סוג של אנשים הם לא היו אברכים ודברים כאלה, הם היו פשוט אנשים שכאילו קראו איתי לתורה שלהם. קראו איתי לתורה. ואתה מבין שיש יותר מזה. הבנתי שיש הרבה יותר מזה. אז האברכים הם יותר. אברכים יותר. יש דרגות יותר גבוהות מאלה. ומה הדרגה, רגע רבותיי, שאלות בסוף. מה הדרגה הכי גבוהה שאתה חושב שיש? כיסא הכבוד. ומי מגיע לשם? מי שחזר בתשובה. מי שחזר בתשובה? כן, אבל לא מיראת עונש, מיראת חטא, מיראת שמיים, לפי מה שהבנתי. זה הדרגה הכי גבוהה. הכי וגם ככל שאתה עולה דרגה, אז נכון האור הזה שאמרתי לכם, אז האור שם יותר גדול. כאילו כל דבר מי שמלמד לאחרים? ברכה אני אומר לכם, ברכה זה ענק. אז זה ברכה מדרבנן, זה דבר ענק שם. עצום. השיעור תורה זה עצום שבעצום, ואם אתה מלמד אחרים... טוב, עכשיו רגע, עכשיו אני רוצה לחזור, אנחנו רוצים לחזור לנקודה הזאת, לפני שנאבד פה כיוון, רוצה לחזור לנקודה הזאת של אתה שמה ואתה מבין לבד הכל. אז יראו לך שני דרכים שיש פה ויש שם. אבל פה הציבור שיושב, הוא פחות או יותר יודע את זה, שיש ויש. רק אתה עכשיו פעם קצת מחזק לנו את מה שאנחנו קוראים מתוך הספרים ולומדים. עכשיו, מה שיותר מעניין אותנו, אני רוצה לשאול אותך שאלות על המשיח. היית יכול לדעת מי זה המשיח? לא הייתי יכול לדעת, הייתי יכול לדעת מה התכונות שלו ומי הוא יכול... מה צריך לדעת בשבילות המשיח? ואתה יכול להגיד לנו אם הוא פה או שם? הוא פה, הוא חייב להיות פה. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שמת. לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה חייב להיות מישהו שפה, שאנשים מכירים אותו, אבל מתי שיהיה המשיח כולם יהיו מופתעים. זאת אומרת שהמשיח בזו שמתגלה, אז זה יהיה הפתעה, אפילו מה זה המשיח. כאילו, וואו, זה המשיח ככה. בסוף אתה תפתיע מכירים אותה המשיח. טוב, עכשיו אני רוצה לחזור לדבר אחר. אתה אומר שהיית יכול לדעת גם כאילו מה הולך להיות בעולם. שהיית שם, מה הבנת שהולך להיות? הבנתי, לפי מה שאני הבנתי שם, שאני הייתי בוודאות, אני יודע את זה. כשהייתי למעלה, אז הבנתי מה הולך להיות בעולם. ולפי מה שהבנתי, כמו שאמרתי לכם על המשיח והכל, הבנתי גם שהגאולה וההתגלות של המשיח זה ממש קרוב. כאילו זה עומד לקרות בזמנים הקרובים מאוד. כאילו זה אוטוטו. כאילו אוטוטו מגיע הגאולה. ממש. עכשיו תגיד לי, שאתה שמה אין מושג של זמן. איך אתה יכול שמה להעריך מושגים של זמן? מה זה אוטוטו? זה 20 שנה, שנתיים, חודש, מה זה? אוטוטו זה ממש, כאילו החודשים הקרובים. החודשים הקרובים. חודשים הקרובים, אוקיי. ועכשיו אתה יודע גם מה הולך להיות? אני יודע שיכול להיות, כן. ואתה יודע את זה משם? אני יודע את זה משם, רק משם. הכל אני יודע רק משם. ובאיזה, מה אנחנו נמצאים עכשיו? מה אנחנו נמצאים עכשיו? בתקופה לא טובה בכלל. כאילו, בוא נגיד שהגאולה ממש קרובה לפה. ומה יקרה בגאולה הזאת? הולך לקרות דברים ממש רעים, תלוי למי אבל, לפי מה שאני הבנתי. זה בטוח יקרה הגאולה בחודשים הקרובים? בטוח יקרה בחודשים הקרובים. אין איזה צד שאולי לא? יש צד שאם כולם יחזרו בתשובה זה לא יקרה.
לא יקרה? לא יקרה הדברים הרעים שבגאולה. הדברים הרעים לא. אבל הגאולה תבוא. הגאולה תבוא תבוא בכל מקרה? כן. תבוא בכל מקרה. גם יעשו עבירות, גם יעשו מצווה. בכל מקרה יהיה. אבל אם יעשו עבירות, אז זה יעבור בדרך אם יעשו עבירות, זה יבוא בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה, אז זה יבוא בקלות. בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה מה. עכשיו, לפי מה שאתה יודע שם, מה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו זה בכלל לא טוב. כאילו, לא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה, יהיה מעורב במלחמה הזאת. כל העולם הזה פשוט יהיה מעורב במלחמה. כולם. כל הגויים, כל הערים, כולם שתבואו נגד עם ישראל ויתחרו במלחמה הזאת. ואיך זה חיים? זה יתחיל, מי שיצא למלחמה, זה יהיה מישהו שנקרא גוג. לפי מה שאני הבנתי למעלה. רק למעלה אני הבנתי. קוראים לו גוג. כן. ואתה יודע, גוג הזה, למי אני מתרגם? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. נשיא אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שיתחיל את המלחמה הזאת, והוא יביא את כל הצבא שלו, והוא יתחיל את המלחמה. הוא ילחם נגדנו. הוא ילחם נגדנו. בהתחלה, כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא יתייחסו אלינו פשוט ירצו. כולם ירצו אחד נגד השני כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה של הדברים הרעים ייקח שבועיים. כל הדברים הרעים ייקח שבועיים. מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר רע? בשבועיים האלה דבר רע זה ימותו יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע הרע. הדבר היחיד שמציל לפי מה שאני הבנתי זה רק מי שחוזר בתשובה, כאילו לומד תורה ולא עושה גמילות חסדים. זה מה שמציל מהדבר הזה. מה שהגמרא אומרת, ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? ענה רבי אליעזר הגדול, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה מה שזה יציל אותו. עכשיו תגיד לי, מה זה? איזה מלחמה זאת? מלחמה רוחנית, מלחמה של חיילים בחיילים, מה זה? חלק. בהתחלה זה יהיה מלחמה של חיילים. פשוט כל העולם יבוא, פשוט בהתחלה כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל. בסופו של דבר, מה שיקרה זה ככה, כולם יתאחדו ולחמו נגד עם ישראל, ועם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליונים של אנשים ימותו. מלא אנשים ימותו. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה מצוות? אלה שמרו תורה ומצוות, תלוי אם לא שמרו תורה ומצוות. יש כאלה שהם דתיים, אבל לא היה כזה אכפת להם, הם חפיפניקים כאלה. אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה וגמילות חסדים, אז הוא ינצל. איך הוא ינצל? מה? הוא ינצל. מה שיקרה זה דבר כזה, לפי מה שאני ראיתי גם למעלה. מה זה ראית? אתה רואה את זה בסרט קדימה? כן, אני רואה את זה בסרט קדימה, ככה אני רואה את זה בסרט קדימה. וזה בשניות אתה רואה את זה, כאילו. וזה מלא זמן. כמו הסרט של החיים שלי, שבהתחלה ראיתי, הראו לי את הסרט של החיים שלי באלפית שנייה. פשוט באלפית שנייה, הראו לי את זה. וראיתי כל שנייה בחיים שלי, שהייתי תינוק, שהייתי ילד, הכל ראיתי. עכשיו בוא נרוץ קדימה. ראית סרט? ראיתי סרט. בוא נקרא לזה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, אני ראיתי פשוט שכולם יעברו נגד עם ישראל, ויעברו נגדנו, ולחמו נגדנו גם. אנחנו, צה"ל כאילו יצליח לעדוף את זה ליומיים, לפי מה שאני ראיתי, ואז פשוט כולם יעברו אותנו, ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא. ואז מה שיקרה... רגע, מה שאני אבין, במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים לא. אין צה"ל. אין צה"ל. אז הכל פתוח. הכל פתוח, כן. עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה, ואובמה זה ארצות הברית? כן. והוא יוביל את כל... הוא יוביל את כל המלחמה. מי יצטרף אליו? יצטרף אליו, איראן יצטרף אליו. איראן? כל רוסיה. כן, רוסיה, דרום קוריאה, כל האומות, ממש כולם. כל 70 אומות יעברו נגדנו, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם יעשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים. פשוט יחטפו אותם. יחטפו אנשים שלנו. כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו, תשמעו אותם, כאילו, ויענו אותם לכאלה דברים. עכשיו, מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, הוא פשוט, כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, כאילו לעיני כולם. פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה. הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים, והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא.
מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס ניצל. אם תבינו ממה הוא ניצל, עוד מעט אני אסביר לכם. אז כאילו אז פשוט נפתח ההר וגם... עכשיו, איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתיים. פתאום משהו... לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא. אטום? לא. מה? לא. יעלו, בהר הזיתים יש קברות, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפה, אחד מפה, וזה ייבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט המשיח, קודם כל זה מישהו שלא חוזר עבורות, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה עבורות. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן, והוא לא עשה עבורות, הוא לא עשה עבורות. מאז שהוא חזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד, מכירים אותו ממש טוב, הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו המשיח הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה הוא יהרוג אותו והוא יקבור אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי כן, הוא יקבור בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהזיתים הזה ייבקע לשתיים, אז המשיח יעמוד בפתח, אבל הוא לא יראה מי דתי, אם יש לו זקן, מה שהוא יראה זה... הוא יראה לפי הקדושה שלו, הוא יעריך את הבן אדם, הוא יעריך אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אז אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שיוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני שואל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת את לא ידעתי את דברים האלה, לא ידעתי מושג. קראת ספרים על זה, כלום? שום דבר. לא, הוא לא בחור ישיבה. רגע, שנייה, אני רק רוצה להגיד פה עוד משהו, תסתכלו מה שהוא מדבר ותראו. הוא אומר שגוג זה אובמה, וגוג, אובמה ייפול פה, בארץ ישראל, והשם ייתן לאובמה קבר פה בארץ ישראל. אז יחזקאל הנביא אומר, והיה ביום ההוא אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. יחזקאל. ואתה אומר שהר הזיתים מתבקע. אז זכריה הנביא אומר שכן, יצא ביום ההוא לאחר מכן ועמדו רגליו ביום על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה גג גדולה מאוד, ממש חצי הר צפונה וחצי נגבה. זכריה הנביא, הוא היה מזמן. וזה בוודאות יקרה אם גם ימשיכו ככה, אם העולם ימשיך ככה, זה בוודאות מה שיקרה. בוודאות. עכשיו, שאלה פה מישהי שאלה טובה, ואני רציתי גם לשאול אותך. איך אני יודע שזה מתחיל? זה יבוא בבום. קודם כל זה כבר התחיל. התחיל? לפני שראיתי זה התחיל, בתאריך כ"ז באלול. זה התחיל כבר. כ"ז באלול, שנה שעברה, תשע"ה. השנה הזאת כאילו, כן, שנה אנחנו שעברה. בתשרי כבר. אז זה התחיל בשם, 3 ימים לפני ראש השנה, התחיל גוג ומגוג. התחיל המלחמה הזאת כבר, כן. אז למה אנחנו לא מרגישים? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה על התחלה, מה שיקרה זה יהיה יום מסוים, שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שפתאום יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם שהתפרצה, פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו להילחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, ויבואו נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאלת? אין מתחים, מחזיר בתשובה או משהו? אין בטח כוכבים שכח? מה התפקיד של המשיח? אנחנו כולם משהו שמעת, אנחנו מגיעות תפקיד? כן, כאילו, הוא לא יודע שהוא המשיח. הוא לא יודע שהוא המשיח. דבר למקום. הוא מחזיר בתשובה כיום? יכול, כן, הוא מחזיר בתשובה, זה מישהו שמחזיר בתשובה שעושה כאילו בן אדם גדול. הוא אומר הרבה כאילו, בוא נגיד ביזיונות, על מנת לחזק את העם היהודי. מה זה? הוא עובר הרבה ביזיונות על מנת לחזק את העם היהודי. אין לי מושג, אני לא יודע, אני רק יודע שזה בן אדם שחזר בתשובה שלא עשה עבירות בכלל, הוא בן אדם גדול, ושהוא יהיה המשיח, כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שזה הוא. המשיח חוזר בתשובה אומר, הוא אדם שהוא מחזיר בתשובה וכולם מכירים אותו, וזה יהיה הפתעה.
רגע, לאט. אנחנו רוצים להמשיך עוד קצת, מה שאתה אומר, ראית קדימה. אז רבותיי, התחלנו להבין מפה כמה דברים. א', בכ"ז באלול התחיל מלחמת גוג ומגוג, זה במינון כנראה קטן, עד שיקרה איזושהי תקרית, וזה יתפרץ למלחמה כלל עולמית, וזה יהיה הסימן האחרון. בהתחלה אנחנו נהיה מחוץ למלחמה, אבל אחר כך כולם יתאחדו עלינו, וילחמו בנו כי ירצו את ירושלים. עכשיו, אתה אומר, אתה פשוט אמרת את זה לא לפי הסדר, אני מנסה לעשות סדר, ילחמו נגדנו, צה"ל מחזיק יומיים. מחזיק יומיים, זה הכל. אחרי זה אין צבא. אין צבא. אין צבא. ואז הם נכנסים. הם נכנסים. חוטפים אנשים. חוטפים אנשים, הורגים אנשים. רקטות, טילים, מה שאתם רוצים. רגע, עכשיו בוא נגיע לקטע הזה של רקטות וטילים. כן. שמעתי בהרבה מקומות, וגם יש נבואה כזאת, על אטום. על אטום, באמת יהיה אטום, אבל האטום הזה יהיה אטום קטן ולא גדול, והוא פשוט הקדוש ברוך הוא יעצור אותו בשמיים, הוא לא ייפול. זאת אומרת, יראו עלינו פצצת אטום, כן, אבל השם מקפיא את זה בשמיים. מקפיא את זה בשמיים. ואחרי כמה זמן, אחרי כמה שבועות, הוא ייפול, אבל הוא ייפול רק על ערים מסוימים, 2 ערים מסוימים, תל אביב וחיפה. רק על תל אביב וחיפה יהיה פצצת אטום. כן. 2 ערים בהם. אוקיי, ועכשיו הם נכנסים, הם כובשים? מה? הם כובשים לגמרי, ממש כובשים, הכל. ונכנסים עד? ונכנסים עד ירושלים, ממש. עד ירושלים. אבל בירושלים יהיה פליטה, כאילו, כל מי שרוצה להתנצל רק בירושלים. ומצד שני גם שם היה מלחמה, אז מי שזוכה יזכה, מי שלא, לא. מי שעושה תורה ולומד ועושה מצוות וזה, אז הוא ינצל. זאת אומרת, צדיקים שהם מחוץ לירושלים, הם יגיעו לפה וינצלו, הם יגיעו לפה וינצלו. ורשעים שבתוך ירושלים לא ינצלו. זאת אומרת, זה לא המקום, זה הבן אדם, זה המעשים שלו. כן, כן. ואז הר הזיתים נבקע. נבקע לשתיים. ומשיח עומד שם. משיח עומד בכניסה, כן. והוא לא שופט לפי בגדים. הוא לא שופט לפי בגדים, הוא שופט לפי הפנימיות של הבן אדם, הוא יודע מה יש בכל בן אדם, יודע מה הפנימיות שלו, מה הוא באמת. יש פסוק שאומר, בהעריכו יראת השם. לא למראה עיניו ישפוט ולא למשמע אוזניו יוכיח, כי אם בהעריכו. הוא מעריך יראת שמיים ויודע מי אתה, ואז לזה הוא נכנס, מי שנכנס, אז מה זה? זה כמו... זה יענו, כן, חדר ביטחון, בדיוק. אחרי זה מה שיקרה, לא אמרתי לכם, מה שראיתי שיקרה, אחרי שבקר הר הזיתים ומי שיזכה להיכנס, אבל מי שלא, הקדוש ברוך הוא יבוא, הוא בעצמו יבוא. הוא יבוא בעצמו, הוא יהיה חלוק, יהיה חלוק ענק, על החלוק שלו פשוט יהיה כתמי דם. הכתמי דם האלה זה כל היהודים שמתו בכל הדורות של עם ישראל, שמתו, שהגויים הרגו אותם. רק בגלל שהם יהודים. רק בגלל שהם יהודים, כן. והקדוש ברוך הוא יבוא, והוא ינקום בכל הגויים. והבנתי גם שיש פסוק, גם קראת את הפסוק הזה שאומר אין נקמות השם אין נקמות תופיע, אם נעשה סופר את הארץ שגמול הגיל. אז הבנתי שהפסוק הזה גם זה על זה. והכל הבנתי למעלה, שתבינו, הכל הבנתי את זה למעלה. טוב, עכשיו רק נשאל שאלה גויים, אבל משהו יותר מעניין זה אנחנו. השם נוקם בגויים, אתה יודע באיזה דרך? מה שיקרה פשוט בכמה דקות זה יקרה, פשוט יערוס הכל. פשוט אתה רואה, ראיתי את זה מלמעלה, ראיתי פשוט כל הבניינים, כל המקום פשוט טיפלו, התמודדו, כל מדרגה, כל חומה, הכל פשוט טיפול. התמוטט, פשוט הכל התמוטט, פתאום. לא ראית את הספר חזרה בתשובה? מה? חזרה בתשובה? לא יהיה את הדבר הזה? יכול להיות ש... יכול להיות שהם יעוררו את זה, זו בתשובה, יש את הבחירה. אבל כרגע, מה שאני ראיתי זה כרגע מעייס. כרגע מעייס זה הדבר הזה, הדבר הפחות טוב. נתן, אני רוצה להקריא לך וגם לציבור נבואה מיחזקאל ל"ח. אתה אומר נופלים מערים, והזכרת גם עכשיו מדרגה? כן, מה זה מדרגה? מדרגות, כל מדרגות, בניינים, הכל. אבל רק במקומות מסוימים, רק אם יש מקומות של למשל צדיקים, אז לא יקרה הדבר הזה, לא יקלו המדרגות והחומות. זה יהיה רק בישראל או בכל העולם? זה יהיה בכל העולם. בכל העולם. אז הנביא אומר, ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה, וכל הרמס הרומס על אדמה, וכל האדם אשר על פני אדמה, ונהרסו הערים, ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. מתאים? הנה. מתאים? אז אפשר לשאול שאלה? דוגמה, בראש שנה דוגמה הולכים לאומה, לא יודע רבינה, כאילו אומרים שהוא מציל את הנשמות וכל זה, כאילו, יש דבר כזה, כאילו שאתה אומר שהמשיח כאילו יסנן אנשים, כאילו הצדיק הזה כאילו מציל את, כאילו איך זה הולך? הוא מציל לאנשים, כאילו אם הוא המשיח זה לא סתם שהוא המשיח. לא, אני אומר כאילו שאומרים שמי שהולך לזה, הצדיק מציל אותו רבי נחמן, דוגמה, באומן. לא, אני שואל פשוט מישהו אמר לי לשאול, אבל אני אומר,
מי שבא לאומן, כאילו, מצילים אותו מן החטא וכל... מה, מי שבא לאומן מצילים אותו? הצדיקים מגנים על האנשים, כאילו, כשהמשיח יבוא. תלוי על איזה אנשים. מי שתפס את העניין ברצינות, אתה אומר. כן. זאת אומרת, הכלל הוא כלל כזה, זה לא משנה איפה אתה גר ולאן אתה הולך, זה תלוי רק מה אתה עושה. ואחרי זה, אחרי המלחמה הזאת, ימותו הרבה מאוד אנשים, אני לא יודע בדיוק להגיד לכם את המספר בדיוק. אתה יודע... ימותו הרבה מיליונים של יהודים, וגם באותה כמות, בדיוק אותה כמות ימותו גויים. אותה כמות שימותו היהודים, ימותו גם הגויים. אותו דבר בדיוק. מי לא ימות מהגויים? מי יזכה להישאר? שאמרו שמתות בני נוח. מהיהודים, מה שאמרתי לכם? ששמרו את התורה, המצוות, זה. ואחרי זה נתחיל הגאולה. אבל זה יהיה רק ההתחלה, מה שיקרה פשוט, כאילו... אז רגע, נתן, יש לנו גוג ומגוג שזה כבר התחיל. יש לנו את התבוסה, הם כובשים, מגיעים לירושלים, הר הזיתים נבקע. מי שנכנס להר הזיתים זה בעצם הגנה עליו, ואז השם מופיע, והוא זה שנלחם בגויים. הוא בא, אתה אומר, עם חלוק וכתמי דם, והכתמי דם האלה הם בעצם כתמי דם של כל היהודים שנהרגו רק בגלל שהיותם יהודים במשך כל הדורות. כמובן בית ראשון, בית שני, אינקוויזיציה, לא חסר. כל זה. ועכשיו השם נוקם בהם ופשוט מחסל אותם. ונותן לאובמה קבר פה. בישראל. בישראל. פה בישראל, כן. אוקיי, עכשיו, מה השלב הבא? השלב הבא יתחיל הגאולה, אבל זה יהיה רק ההתחלה. ייקח זמן עד שהכל יתחיל. קודם כל יהיה הרבה גופות, זה ייקח זמן, הרבה מאוד זמן לפנות את כל הגופות. מה שיקרה פשוט בית המקדש, האור הזה שאמרתי לכם שהיה למעלה, שאני ראיתי למעלה בעצמי, הוא ירד למטה, יוריד אותו למטה. וזה יהיה האור שלו, כמו שאתה חשבתי רואים אור, אז יהיה אור, פשוט ככה. אז רוב היהודים ימותו? כאילו איך זה? מה? רוב היהודים אמרו. מה עם היהודים בחוץ לארץ? מה? מה עם היהודים בחוץ לארץ? עוד פעם, זה לא משנה, זה לא משנה איך אתה נמצא. זה משנה מה אתה זה לא עושה. משנה איך אתה נמצא. לא, אבל אתה אומר שהם יבואו לכאן. מה? הגויים יבואו לכאן. לא, מה עם היהודים בחוץ לארץ? מי שימשל ומי שלא, לא. כל בן אדם לפי עצמו, אם נשארים בחו"ל... הם נשארו בחיים? מה? תלוי אם עשו מצוות או לא. אם הם עשו מצוות לפני אז כן. אם לא, אם הם רשעים, טוב. עכשיו, מה קורה עם כל הקברים בהר הזיתים? רבותיי, זה טעות. זה לא איפה בן אדם גר. זה כמו מישהו בא לפה מחוץ לארץ ירושלים ונכנס פה על איזה סליקיה ואכל. אני אומר לו, תשמע, זה לא כשר. הוא אומר לי, אבל זה ירושלים. זה לא אם אתה גר בירושלים זה כשר, ואם אתה גר בירושלים אתה צדיק. אפשר להיות גם צדיק בחו"ל. הקדוש ברוך הוא לא בודק פה, לא עושה פה מבחני גיאוגרפיה, אלא הקדוש ברוך הוא מה שעושה פה, לוקח תיק אישי של כל אחד ואחד ובודק אותו. מי שזכאי יישאר ומי שחייב לא יישאר. אז זאת אומרת, לא יעזור פה שום דבר. עושים לך פה צילום רנטגן שלך ומסתכלים עליך, מי אתה? אם אתה בסדר בתורה ובמצוות, אתה נשאר, לא משנה איפה אתה. אם אתה לא בסדר, רשע יכול למות גם בכותל. וצדיק יכול גם לחיות בניו יורק. הקדוש ברוך הוא, אולי הוא לא זוכר את זה, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יאסוף את כולם לפה. ומי שזכאי הוא יישאר בחיים ויבוא בסוף לפה, ומי שלא יובד. גם הרמ"ק כותב את זה שמי שיקשה אור פה הוא יובד. אז זאת אומרת, אל תסמוך לא על מקום ולא על סגולות ולא על שום דבר. אתה פשוט צריך לעשות חשבון אחד פשוט. אתה לומד תורה, שומר מצוות וגומר חסדים או לא. זה הכל. זה הקריטריון. הבנתם? מה קורה עם כל הקברים בהר הזיתים? רגע, הלאה, לאט. ומה עם תחיית המתים? שנייה. אנחנו רוצים לעשות פה סדר. כי אחר כך יצא פה כל שליטה. אז הקדוש ברוך הוא בא ונלחם, מחסל את הגויים, ואחר כך אתה אומר, ייקח זמן, למה? כדי פה לאסוף את הכל. אז אני רוצה להראות לכם עוד פסוק, שאחרי שהקדוש ברוך הוא נלחם בגוג ומגוג, אז אמרנו, והיה ביום ההוא, אתן לגוג, מקום שם קבר בישראל, גיא העוברים קדמת הים, וחוסם את העוברים, וקברו שם את גוג ואת כל המונה. וקראו גיא המון גוג, וקברו בית ישראל למען טהר את הארץ 7 חודשים. זה ייקח על מנת לטהר את הארץ, כי אנחנו ניכנס אחר כך להלכות טומאה וטהרה, טומאת המת, מה שאנחנו לא נוהגים היום. זה ההפטרה של השבת. בעזרת השם יהיה, ואז צריך לטהר את כל הארץ, כן, לטהר את כל הארץ מגופות, כי גם מדרבנן גופה של גוי
מטמא מדרבנן. ופה אנחנו בעזרת השם הולכים לקבל בית מקדש ומשיח וגאולה שלמה, לכן ייקח זמן לטהר את זה, כי הכמויות החיילים שעברו לפה זה לא חוליית מחבלים, זה לא התקלות עם מחבלים, זה לפי מה שאני מבין, ומה שאתה פה מספר, זה משהו אדיר מאוד. תבינו שזה רק לאסוף את צפון קוריאה וארצות הברית ורוסיה, זה מספיק. אני כבר לא מדבר על איראן וכמובן כל מדינות הערב שהתערבו איתם. אתם מבינים איזה כמות הולכת להיות פה? זאת כמות שצה"ל הגדול והבלתי מנוצח הוא יומיים הוא נגמר, זהו, אין צבא. יומיים, זהו זה. אין צבא, אין צה"ל, אין כלום, אין שום דבר. זה פשוט רק עושים פה ריצת בוקר ונגמר. הרי מה אנחנו? אנחנו ממש חתיכה כזאת קטנה על המפה. הם כולם כבר מסביב. השם כבר הביא אותם לפה, הם כבר נמצאים בסוריה. האמריקאים נמצאים בסוריה, הרוסים נמצאים בסוריה, כולם נמצאים שם. שזה יבוא להתהפך חס וחלילה נגדנו, אין בעיה שהם יעשו קואליציה אחת נגדנו, וזהו, מה אנחנו יכולים לעשות? אתם זוכרים ש150 סורים, פשוט אזרחים, חצו את הגדר בגבול סוריה ונכנסו לארץ, אפילו לא הרגישו בהם. ועד שהרגישו ותפסו והחזירו ועצרו, אחד כבר הגיע לתל אביב. בלי נשק, 150 אזרחים חצו את הגבול, אף אחד לא הרגיש. תארו לכם שזה יהיה 1,000,000-2 מיליון חיילים. יותר מזה, יכנסו פה את כל הארץ, יעמדו פה מסביב לירושלים, רק החיילים עצמם, עם הנשק האישי שלהם, הציוד האישי שלהם, מסביב זה יהיה יער של חיילים פה מסביב. מה שיציל אותנו זה רק דבר אחד, תורה וגמילות חסדים. מה שיציל אותנו, הנביא פה אומר שהר הזיתים ייפגע ואנחנו נרוץ לשם. אנחנו נרוץ ואנחנו פתאום נדע לרוץ יפה מאוד, גם כל אלה שקשה להם ואין להם כוח והם עייפים, פתאום הם ירוצו טוב מאוד להר הזיתים, ואז הר הזיתים ייפגע והמשיח יכניס לשם את מי שראוי. אבל מי זה שראוי להגן, שיקבל את ההגנה הזאת? רק אדם ששמר תורה ומצוות ועשה גמילות חסדים. למדת תורה על מנת לשמור, ללמוד ולקיים את כל המצוות עצמם. הרי אם אתה לא לומד, איך תדע איך לקיים את המצוות אם אתה לא לומד? אתה רוצה לעשות מצוות, אתה צריך ללמוד קודם כל איך עושים את זה. ואני אומר את זה הרבה שנים וכואב לי הלב, שאני בסוכות, אני מסתובב במקומות, אני רואה אנשים חוזרים מהעבודה, עייפים, רוצים לבנות סוכה, הם בונים סוכה, כי הם רוצים סוכה, אבל לצערי הסוכה פסולה. למה היא פסולה? כי הם אף פעם לא למדו את ההלכות הבסיסיות של בניית סוכה. זה הכל. זה הכל. אז אתה לומד בשביל לחזור בתשובה זה שנייה. כן, אבל עכשיו הוא צריך למצוא בתשובה. מה זה יעזור? אם זה כל כך קצר, מה זה יעזור? אתה משתדל, השתדלות. אני מסביר משהו אחר. אדם לומד על מנת לקיים. הלימוד שלך הוא לימוד על מנת לקיים. אז מה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו, זה אם לא הספקנו עד עכשיו, להתעסק בתורה, ללמוד. תוך כדי לימוד לומדים עוד, זה הולך ומתרחב, וללמוד ולשמור ולעשות לקיים את כל מה שאנחנו לומדים, לעשות את זה גם כן. ללמוד זה לא שעכשיו אני אומר לך, תשמע, על קריאת שמע של המיטה, יאללה, נתחיל לפתוח גמרא ולעבור על כל הראשונים, הכל כדי לקריאת שמע של המיטה. אפשר גם לגשת לרב פוסק, או יש לי איזושהי בעיה, ולשאול אותו מה ההנחה פה, מה ההנחה שם, גם זה נקרא לימוד, גם זה מראים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים ללמוד, לשמור ולעשות את כל דברי תלמוד תורתך. אלה נשארים. עכשיו, גמילות חסדים, אתם חושבים שגמילות חסדים זה רק אם אתה בונה בניינים ומאכיל מאות אלפי אנשים? גם ביחס, יחס גם. לא. יש לכם טעות. הפה ליועץ אומר שגם אדם ששואל אותך מה השעה ואתה עונה לו, גמרת איתו חסד. כשאתה רואה אדם שיש לו 2 שקיות בידיים, הוא בא לפתוח דלת, וזה קשה לו כי יש לו דברים בידיים, פתח לו את הדלת.
זה גם גמילות חסדים. הרב רטה כותב בהקדמה שאיש אינו יודע לגבי המשיח וכל זה, אז אפשר לחשוש לזה, אבל לקבוע דברים, הרב רטה כאילו בא לטהרת הקודש. הוא היה אדם קדוש. הוא גם אומר פה שהוא לא יודע מי זה המשיח, ומה שהוא אומר פה זה דברים שגם בלי זה, אני יודע אותם מתוך לימוד גם בלי. ומי שאין לו רגליים, איך הוא מגיע? לא, אבל הזמנים וזה... דרך אגב, לי, נתן לא חידש כלום. אני כבר מוקלט הרבה שנים שאני אומר את זה, אני יודע את זה מזמן, זה כתוב בתוך הנביא, זה כתוב בתוך המפרשים, זה כתוב בתוך הגמרות, אין שום חדש פה מה שהוא אמר. מה שאותי מבטיח זה שזה הולך להיות ממש אוטוטו, הולך להיות קרוב, ואני גם מסתמך על רבי חיים קניבסקי. וזה לא שקר, זה לא שקר, שהוא אמר לקחת מכוניות עם רמקולים ולצאת לרחובות ולהגיד, לצעוק המשיח בא. רבי חיים קניבסקי, שאנחנו מכירים אותו שנים, לא ממהר להתלהב או להוציא דברים מהפה. הוא, כל מילה שלו, הוא שוקל אותה בהמון מאזניים. מי שמכיר אותו, הוא לא מדבר הרבה. הוא לא מדבר הרבה, ושהוא מדבר, אז הוא יודע מה שהוא מדבר. הוא לא יגיד סתם, הוא יודע שזה אחריות על כל מילה שהוא מוציא. יש אנשים מעידים שהוא אמר ללמוד מסכת שביעית, שעוד שנה שעברה, ללמוד מסכת שביעית, וכאילו מוצאי שביעית יבוא משיח, ולקחת מכוניות עם רמקולים ולהכריז בשמו, מוכן שיגידו את זה בשמו, להגיד שהגאולה הגיעה. אז מה נשאר? נשאר לחזור בתשובה, אבל תשובה באמת עם כל הלב. אם אדם חוזר בתשובה מכל הלב, ועושה תשובה מכל הלב, הוא יזכה להישאר. אחרת, הוא חשוף להפצצות אטום, הוא חשוף חוץ מאטום מה יהיה? מה עוד ראית בסרט הזה? טילים, רקטות, מה? ראיתי רקטות, ראיתי מטוסי קרב. קודם כל מי שיעבור על מדינת ישראל, כל הגויים זה לא יבוא, כמו שאמרתם קודם, לא סורים שישלצו בדגון. זה לא יבוא ככה, הם יבואו במטוסים, במלא דברים, זה לא הפתעה. עכשיו, גם היום הזה, שאמרתי לכם שהקדוש ברוך הוא ילחם נגד כולם, זה יהיה יום שלא ייגמר, כי זה יהיה יום בלי לילה. יום, רק יום, 24 שעות יום. היום הזה כאילו לא נגמר. יום, רק יום, כאילו שמש. 24 שעות שמש, כאילו, לא נגמר. אין לילה ביום הזה, כאילו. יום אחד. ומה עם הנשמות? זה מה שאני שאלתי, איך יש לך הערכת זמן? יכול להיות שזה עוד שנתיים, יכול להיות שזה עוד 20 שנה, אני לא יודע, 10 שנים לי עובר מהר ככה, זה גם כן מהר. איך אתה מלמעלה, שהיית שם, אתה יכול להעריך את הערכת זמן? שמעת בת קול, אתה יודע, אמרנו שאתה יודע, כל נשמה יודעת שמה דברים לבד, אבל איך אתה יודע שזה אוטוטו? הבנתי שככל מדברים על משהו שם יותר, אז הוא מתקרב יותר, ודיברו על זה שם הרבה מאוד דיברו על זה, ואמרו על זה הרבה דברים, ואמרו גם זה מכאב, ראיתי אנשים גם נשמות בורחים על זה והכל, והבנתי שזה לא פתור ממש. אתה גם יודע, לרגע שאתה נשמע, אז אתה יכול לדעת. כמה שבועות. אם תוך שנה זה לא מגיע, אני יודע שהכל שקר? מה? כל מה שאתה אומר? זה לא שקר, אבל תראה... תוך שנה 100%? מה? יכול לקחת גם כמה שנים? לא. אפשר לעשות תשובה לדחות את זה או לא? לא, הגאולה תגיע עכשיו, לא משנה מה. בטוח שלא אבל כן, אם תוך שנה זה לא מגיע כל מה שאומר שקר? לא אגיד את זה כן, אבל מה שאני ראיתי, מה אני אגיד? לא, אני שואל אם זה 100%, אף אחד לא יכול לגמרי. אני רק רוצה להגיד פסוק, תסתכל עוד פסוק. והיה ביום ההוא לא יהיה אור, יקרות וקיפאון, והיה יום אחד, הוא יוודע לשם, לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב יהיה אור. כמו שאתה אומר, יהיה 24 שעות של אור. ואז בית המקדש? בית המקדש פועל מהשמיים, פשוט ירד. יורד מן השמיים. עם האור הזה שאמרתי ש... מה עם הנשמות בכף הקרח? הוא יורד מן השמיים. ואחר כך, תחיית המתים? זה יהיה אחרי כמה שבועות, תחיית המתים אחרי שבועיים, ומי שיזכה לבין תחיית המתים זה רק הצדיקים שלו בגן עדן. הרשעים שהיו בגיהנום זה לא יצחו לצאת לשם. הם ימשיכו להתענות ולפעול. זה רק הצדיקים שלמדו תורה. איך יתחיית המתים זה אתה יכול? ראית את זה גם כן? אני ראיתי, כן. מה רואים? אתה פשוט רואה מישהו, הבן אדם לא שמח, לא כועס לו, הוא פשוט רגיל. פשוט רואים בן אדם, פשוט הקבר שלו נפתח, יוצא מהקבר, יוצא ככה, התחיל ללכת פשוט. זה הכל. והוא לבוש מה? לבוש בגדים יפים? יפים, לא בגדים יפים, כן. וכולו שלם? כולו שלם. ולבוש בגדים יפים? כן. והכל נראה לו טבעי. טבעי. והוא יודע מה היה למעלה.
הוא יודע שהוא ימית, הוא קם בתחילת המתים כן, עכשיו. הוא גם יודע, הוא זוכר גם מה היה למעלה, הוא יזכור מה היה למעלה והולך הביתה. כן, אבל מי שלמשל יש כאלה שבגיהנום, אבל לא להרבה זמן. כאילו, למשל יש לך, אומרים לך למשל, אתה יומיים בגיהנום. יומיים בגיהנום, לפי מה שאמרתי למעלה, זה מלא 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 זמן. יש אפילו חלק שנה בגיהנום. אז מי שכאילו היה בגיהנום, ואז עלה לגן עדן, הוא גם מקום בתחילת המתים. כל מי שבגן עדן. זאת אומרת, הוא קודם כל ניקה את העבירות שלו בגנם, הלך לקבל, והלך לגן עדן, לדרגה שלו לפי המצוות שלו, ויש לו זכות לקום בתחילת המתים. כן, אבל אל תחשבו שגיהנום זה משהו כזה חפיף, בסדר יום אחד, יומיים, זה לא זה. עינויים, לא יכולים לתאר מה שאני ראיתי שם, זה עוד כלום, אפילו נכנסתי לשם ורק שמעתי את זה, והרגשתי מה הם מרגישים, זה ממש, אני לא יכול להסביר את הדבר הזה. קשה. קשה מאוד מאוד. ואז תהיה הגאולה השלמה. הגאולה השלמה. יש בית מקדש, יש משיח, יש תחיית המתים, אבל יהיה אנשים שיקומו, צדיקים מאוד, כאילו רבי שמעון בר יוחאי, משה רבנו, ואת שלושת האבות. נוכל לראות אותם? נוכל לראות אותם מרחוק, אבל לא נוכל להתקרב אליהם. למה? כי הם יהיו קדושים, אתה יכול להישרף מהם, לא רק קדושה שלהם. אם אתה מתקרב כאילו. שרשב"י יקום, לא כל אחד יוכל להתקרב. לא יוכל להתקרב. אתה תוכל לראות אותו מרחוק, מכמה מטר, אבל לא להתקרב. אם אתה מתקרב, אתה נשרף. נשרף במקום. יש איזושהי עבירה שאנחנו עושים שמציינת את המשיח, או עבירה כזו שיש לה רושם בשמיים? יש כמה עבירות שעושות צער בשמיים, כן. הרבה מאוד. כל עבירה שאתה עושה זה עושה צער בשמיים, אבל כל עבירה זה שונה. כל עבירה יש לה את העונש שלה. למשל אתה עושה עבירה כזאת, זה בסדר. זה גרוע מאוד, אבל יש עבירות גם יותר גרועות מזה, שהעונש שלהם עוד יותר גדול. ספציפי, לא? למשל גאווה זה עבירה מאוד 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 גדולה. גאווה ואדם שמדבר בבית כנסת בזמן תפילה, זה גם, לפי מה שראיתי בסרט הרבה פעמים שאני הייתי בבית כנסת בחיים שלי וראיתי הרבה פעמים שדיברתי וראיתי את העונש שאני מקבל שם ואתם לא רוצים לקבל את זה, תאמינו לי. על דיבור בבית כנסת. על דיבור בבית כנסת, אפילו שנייה אחת אתה רוצה את התפילה שלך ואתה מדבר עם מישהו, זה לא טוב. אפילו שמגמר צפת 18 בחגים, אסור לך לדבר עם אף אחד. אז זאת אומרת, אתה מסכם לנו פה שני דברים. כל עבירה, אפילו הקטנה ביותר שלנו נראית קטנה ביותר, זה חמור מאוד למעלה, ולאנשים על זה חמורות, והצער הוא היום ונורא. וכל שכן, עבירות שהן מאוד מאוד כבדות, ומה שבשמיים מוגדר יותר כבד, זה גאווה, דיבור בבית הכנסת. עוד משהו? בזמן התפילה או לא בזמן? הוא אומר לא בזמן התפילה, וכל שכן בזמן התפילה. כן. גם גילוי עריות, לפי מה שראיתי, זה דבר מאוד גדול, וגם שפיכות דמים, זה גם ממש גדול, זה כאילו הדברים הכי גדולים. מה זה נקרא שפיכות דמים? רציחה, דקירה, דברים כאלה. והלבנת פנים זה גם נקרא? הלבנת פנים זה בדיוק כמו הדברים האלה, אותו דבר. מי שמלבין פנים, מי שמלבין את חבר שלו, אין לו חלק גדול, הם צריכים במדור השביעי בגיהנום, לפי מה שראיתי. זה מה שאמרו חז"ל, קום המלבין מפני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם. אישור משם, מה שעושים איתם שם. אתה יכול עוד, אז אמרנו גאווה, אמרנו דיבור בכנסת, אמרנו גילוי עריות, אמרנו מלבין מפני חברו ברבים, רצח. ויש עוד משהו על האינטרנט הלא קשה? מה? אינטרנט לא קשה. כן, יש גם מי שלא שומר על העיניים שלו ומסתכל בנות קבוצות אז גם. וגם מי שמוציא זה על הבטלה גם, וזהו, זה כאילו... אייפונים כאילו זה... עכשיו תגידי, שם דיברו על פלאפון, חבילות תקשורת, משהו לא. זה לא מעניין אותם. ציצית כן, תפילין כן. צבא לא מעניין אותם? דגל, עצמאות? לא. גם ראיתי מלא אנשים שבעולם הזה היו גדולים, נשיאים, רמטכ"לים, כל מיני דברים כאלה, למעלה, אתם לא יודעים מה הם מקבלים שם, אתם לא יודעים. מה עם הנאצים? מה קורה איתם? זאת אומרת, קטן וגדול שם הוא. מי זה קובע קטן וגדול? זה רק שם. פה יכול להיות אבו עלי גדול, שם הוא כלום. גם כאילו, המצב שלך בעולם הזה הוא לא חשוב רק בעולם הבא, המצב שלך בעולם הזה לא חשוב, משנה מה יהיה איתך. גם כי אדם יש לך כסף, לא משנה, בסופו של דבר גם ככה לא יהיה לך כסף, כי אתה תגיע למעלה.
תבין, בכל החיים, מה שאני הבנתי זה שכל החיים האלה, כל הזמן הזה שאתה פה זה ניסיון אחד גדול. כל החיים, יש לך כל שנייה ושנייה בחיים שלך שעוברת זה ניסיון. הכל, ניסיון. הקדוש ברוך הוא בכלל, כולם גם כאילו שואלים למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כי לפי מה שאני גם הבנתי, המידה של הקדוש ברוך הוא זה להטיב לברואים שלו כאילו, אז בגלל זה גם מביא אותנו לעולם הזה, כדי להטיב לנו, כדי שנעשה מצוות, שבסופו של דבר נקבל את זה שלנו. זה אמור לך למעלה או פה? מה שאמרת עכשיו, אמור לך למעלה או פה? למעלה, הכל למעלה. שוב, אני רוצה גם לשאול אותך עוד פעם וגם שאנחנו נבין. לפני שבוע לא ידעת את הדברים האלה. לא ידעתי. ידעתי אולי בקטנה כזה. בקטנה. בקטנה, באמת בקטנה. אבל מאז החג, יום שני, שקרה לך המקרה הזה, תוך רבע שעה הספקת לקבל את כל המידע הזה, לדעת, להבין, להסתכל הכל רבע שעה, וזה המון. כן, וכל מה שאמרתי לכם זה עוד כלום, לא דברים שראיתי שם. יש עוד הרבה דברים שאני לא יכול להסביר שראיתי. הרבה מאוד, אני לא יודע להסביר את זה, אני באמת לא יודע. אין לך את המינים להסביר. יש לך דברים שאסור עליך להגיד? יש כמה, כן, אני לא רוצה להגיד מה אסור. מה? צריך, כאילו, לפי מה שהבנתי גם, בשביל לנצל גם מה שאמרתי לכם מהדבר הזה, מגוג ומגוג, מהמלחמה הזאת, אז שכל עם ישראל יחזור בתשובה ולהתאחד. מה שהבנתי גם זה שהסיבה, שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, אם שמתם לב, כל פעם שהיה איזשהו פיגוע עם ישראל, למשל שמתים 4 אנשים וזה, אז פתאום כולם מתאחד, כולם עצובים, כולם יודעים, הקדוש ברוך הוא עושה את הדברים הקטנים האלה כדי לעורר אותנו, כי בסופו של דבר הוא יביא את הדבר הענק הזה, בשביל שכולם יחזרו בתשובה, כולם יבינו זה, כי ברגע שקורה משהו אחד לאיזה עם מישהו מעם ישראל, כולם מתאחדים. אז הוא לא עושה משהו קטן, הוא כל הזמן עושה דברים קטנים, אבל אף אחד לא מבין, אנשים לא מבינים שזה סימן משמיים. אז הוא מביא משהו ענק עצום, שכולם יחזרו בתשובה, שכולם מתאחדים. אז כן, צריך להתאחד, כן. אתה לפני שבוע לא היית בישיבה, נכון? הוא לא היה אף פעם בישיבה. ואתה החלטת עכשיו ללכת לישיבה? נראה לי כן. מה זה נראה לך? ראית את כל זה? צריך לעשות מצוות, מה אני אגיד? צריך לעשות מצוות ו... בסדר, אתה רואה את כל זה. למה אתה לא מחליט תוביל, יאללה, אני הולך ללמוד. אתה ראית את כל זה, מה זה לוקח זמן? אין לוקח זמן, אתה ראית בעצמך. נכון. אתה מאמין במה שאתה אומר? בטח שאני מאמין. תן לי בבקשה. אתה מאמין במה שאתה אומר? כן. אתה ראית? אתה מאמין שזה אמת? כן. אז אם זה אמת, למה אתה לא מחליט ללכת ללמד? אני חושב את האמת הזאת, אתה רואה עכשיו משהו שציל והכל. טוב, אז אני אסביר לכם, הוא הגיע אליי אתמול, ככה. הגיע ונתתי לו כיפה ונתתי לו ציצית, זה מה שאפשר. הוא עדיין בהלם ועדיין מתרגש, הוא מנסה לעשות מהטראומה הזאת, לצייר את זה קצת באור יותר חיובי. אבל באמת, נתן, התובנות שלו היום הן אחרות לגמרי. היום הוא מבין שללמוד תורה, לשמור מצוות, זה העיקר, כל השאר הבל הבלים, ובעזרת השם הוא יהיה בדרך לישיבה. אני רוצה לשאול אתכם, שאלה, מי שסובל פה, בוא נגיד לכם את זה. מי שסובל פה, שאלה יפה. כן, צודק שאתה להגיד על זה. יש אנשים, מי שחוזר בתשובה למשל, יש אנשים שחוזרים בתשובה מקבלים איסורים. אז השאלה למה הוא חוזר בתשובה, למה הוא מקבל על זה איסורים שחוזר בתשובה. וחוץ מזה יש אנשים שאפילו הבן אדם יהודי, הכי רשע שיש ביהדות כאילו, שהוא יהודים, בטוח עושה את זה מצוות 2 בחיים, שבטוח פעם אחת זה עצר בדרך, ואומרים לו בוא תניח תפילין, בוא זה בטוח, היה פעם אחת לפלץ את הבן שלו בבר מצווה, בטוח, כל אחד בכלל עשה מצוות, אפילו מצווה אחת מקבל על השכר, אבל יש ברוך לה רשעים, הוא אומר להם, בסדר, אתם חייבים לקבל שכר הזה, הוא מביא את השכר בעולם הזה, מביא וילות, מביא מכוניות, הכל, כל הדברים הטובים שאתם יכולים לדמיין, אבל בעולם הבא חותמים כמה של החיים. אז אנשים שחוזרים בתשובה, וחייבים גם לקבל איסורים, כי בכל זאת הם עשו עבירות. אז מה, הם מקבלים את האיסורים, מקבלים קצת איסורים פה בית חולים, פה קצת, פה קצת, אבל בעולם הבא הם מקבלים את כל הטוב שיש. אפשר לחזור בתשובה בלי איסורים? לא נראה, יכול להיות, אני לא יודע, כאילו... כן, גם אם אתה חוזר בתשובה ביום האחרון שלך זה נקרא. לא, ביום האחרון של הגאולה. נראה לי, כן. כל יום, זה יכול לקחת לך דקה לחזור בתשובה. זה אומר שבהר ציון המקום הזה זה כאילו יהיה הפליטה של האנשים. ושם כאילו כולם יבטחו, זה יהיה המקום. אז זה תהיה מבקר, אבל הפליטה זה יהיה שם. לא, תמשיך.
אתה יכול... תגיד, ראית שם גם נשים? שהן נענשות מה? כן, ראיתי... על מה? דברים שנשים נענשות זה דבר כזה. יש דברים שגברים מקבלים עליהם עונש, אבל כשנשים מקבלים גם את העונש הזה, אבל הרבה יותר גדול. נסביר את זה לאט. למשל, מידת הגאווה שאמרתי לכם שאנחנו מקבלים, אז אצל נשים זה יותר חמור. זה כאילו... מה יותר חמור? שאישה נתגעה זה יותר חמור מאשר גבר? כן, הרבה יותר חמור, הרבה יותר חמור. אגב, גם לשון הרע זה מצווה מאוד מאוד חמורה, שכחתי להגיד, כאילו, זה גם לשון הרע. וגם אצל נשים זה אפילו יותר גדול דברים, גם זה. עכשיו, תגידו בבקשה, כל הדברים האלה שאתה עכשיו מספר, אתה לא ידעת אותם. לא ידעת. הוא חוזר ואומר, כל מה שהוא מספר פה היום, לפני שבוע, הוא לא ידע. את כל הדברים האלה, הוא יודע בסך הכל 72 שעות. המקרה הזה קרה לפני 72 שעות, לפני 3 ימים ביום שני, בחג. אז זה מה שהוא יודע. וברבע שעה הזאת, כמו שאמרנו מההתחלה, ואני ממשיך ואומר את זה עוד פעם ועוד פעם, ברבע השעה הזאת שהוא היה שם, רבע שעה, נכון? משהו כזה? זה, כל הכמות המידע הזאת, אפשר, הוא יודע יותר. אין לו את המילים להסביר יותר. הוא לא מוצא את המילים להסביר את זה נכון. או יותר, אבל הוא יודע יותר. זאת אומרת, זה לא, מה ששמעתם פה, זה לא משהו רע וזה. הוא רע יותר, הוא יודע יותר. ואת זה הוא יודע רק מאותו מקרה. לפני זה הוא לא ידע. אתה הכרת את הרב אלישיב? אתה הכרת את הרב אלישיב? מה? כן, ידעתי שזהו. אתה רואה? איפה ידעת? לפני זה לא הכרתי. לא. מאיפה ידעת שזה הרב אלישיב? אתה יודע, אתה רואה נשמה, אתה יודע מי. אתה יודע מי. שוב, עוד פעם, נשמה שמגיעה לשם, לא צריך להסביר לה כלום, בעולם האמת. אין שם שאלות. ברגע שנשמה מגיעה לשם, גם אם בעולם הזה הוא היה הרשע הכי גדול, והכופר הכי גדול, והטומי לפיד הכי גדול, ברגע שהוא מגיע לשם הוא יודע השם אמת, התורה אמת, תורה, מצוות, הכל. יודע הכל. לא צריך להסביר. הוא יודע מי זה ומה זה. גם אם נשמה, לדוגמה, נמשיל את זה לעולם הזה, פוגש לשם נשמה אחרת, אין ביניהם בכלל מלל. זה וזה יודע מה העבירות יש לו ומה מצוות יש לו. מי הוא ומאיפה הוא בא. מה קרה לו ולמה הוא... לבד. כי זה עולם אמת, עולם שקוף. היי על מה דשיקרא, העולם הזה עולם שקר. פה אני צריך לעשות אצבעות ופיפולים ובירורים וחקירות. שם אין את הדבר הזה, זה עולם שקוף, עולם אמת. הכל ברור, הכל נהיר, הכל מסודר, הכל בסדר. אז למה הוא לא ידע את השלישי? הוא ידע את הרב. הוא לא זוכר. הוא לא זוכר. כי בכל זאת, להיות בבית דין של מעלה זה לא טיול שנתי, וזה לא איזה משהו כזה של איזה חוויה. זה חוויה, חז"ל אומרים, ש6 דברים נעלמו מהעין שלנו, אחד מהם זה עומק הדין, עמוד בבית דין של מעלה, יש שם רחמנות, בבית דין של מעלה? עליי קצת הלכו במידת החסד והרחמים, כי הייתי פחות מגיל 20. אבל מי שמעל גיל 20 אז לא מרחיב עליו, אבל עליי קצת הלכו, בכל זאת. הלכו במידת הרחמים. ברור שתבדקו איתי על העבירות שלי והכל, אבל מי שמעל גיל 20 עוד יותר פגיע, ממש. אבל איך אפשר לחזור מהר בתשובה? מה הבעיה? זה לוקח רק דקה אחרי בתשובה. אבל מה, אפשר לקיים את זה? למה לא? אם את באמת מאמינה שהקדוש ברוך הוא אמת, אז פשוט תחזרי בתשובה, תבקשי ממנו סליחה לחטאים שלך ואל תחזרי עליהם. זה מה שאומר לחזור בתשובה. במחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אדם שהוא חוזר בתשובה, ברגע שהוא מחליט באמת שהוא רוצה לחזור בתשובה, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים כל התורה כולה. סליחה. מה קרה באותם רגעים הגוף שלו פה יפה, עכשיו מה, שאתה היית שם למעלה, הגוף היה מונח פה למטה, אתה אומר שיכלת לדעת מקדימה, מלמעלה, מהצדדים, אחורה, אתה יכול לראות את כל הכיוונים, לדעת גם מה עם הגוף שלך, הגוף שלך נשאר למטה והוא על המיטה שרוע. עכשיו אתה חוזר אליו. הוא ראה את בית המקדש? מה? לא ראיתי. לא ראיתי. שמירת שבת, בוא נגיד מי שמחייב בשבת בפרהסיה גם מקבל עונש חמור מאוד, כאילו זה גם עבירה מאוד גדולה, אפילו רק אם אתה רק פותח את הטלפון, מדבר בטלפון למישהו בשבת זה גם, הדבר הכי קרה, אני אקח שאתה מחייל שבת, לא משנה מה אתה עושה, בשבת אתה מחייל אותה, אז אתה מקבל על העונש, גדול מאוד.
ידעת על אנשים פה שחיים, ידעת עליהם הרמה הרוחנית שלהם? כאילו כשהיית למעלה? ידעתי חלק, אבל לא היה מעניין אותי הדבר הזה שיש פה. לא היה מעניין אותי העולם הזה, לא היה אכפת לי פה באנשים, לא היה אכפת לי מכלום. היה מעניין אותי מה יהיה איתי שם, מה יקרה איתי, מה יעשו לי. זה מה שהיה מעניין אותי. אם אתה מחד שהיה שוגג, אז נראה לי בסדר, כי זה שוגג. עבירות חמורות זה... אמרתי קודם. גילי, אדם שחזר בתשובה, מזכירים לו את העבירות שלו? אדם שחזר בתשובה. אדם שחזר בתשובה לא מזכיר אותה העבירות שלו. יש עבירות שאני ביקשתי מהם סליחה כבר לפני, ולא הזכירו לי אותם פשוט, לא הראו לי את זה. בגלל זה כל יום צריך לעשות חשבון נפש. אז הבאנו פה צלם באיכות מקצועית מאוד. אנחנו עושים מזה בעזרת השם דיסק, וזה יעלה, זה יופץ. בכל הדרכים שאפשר להפיץ את זה בלי נדר, אנחנו נפיץ את זה. היו לך מקרים של... הוא ראה את המשיח? עוד פעם, אתם חוזרים על אותם שאלות. הוא ראה, ידע שיש משיח, הוא לא יודע מי זה, הוא יודע שהוא פה בעולם הזה. מה שהוא הצליח להבין, אני מסביר משמו. מה שהוא הצליח להבין זה שהמשיח הוא חוזר בתשובה, ומאז שהוא חזר בתשובה הוא לא חטא שום חטא. המשיח חוזר בתשובה שגם מחזיר בתשובה, וכולם מכירים אותו, הוא דמות מאוד מאוד מפורסמת, ושבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ירצה, אז הוא יתגלה ויגאל את עם ישראל. למה קוראים לו גם הגור? התחלנו את זה מההתחלה, הוא יוצא מהגוף, הוא מבולבל, לא יודע מי זה שמונח על המיטה או זה שמרחב למעלה, עולה למעלה עד שהוא מגיע למנהרה, ואז מתנתק מן העולם הזה ונכנס לאולם גדול, ושם הוא כבר סיפר את זה. זה היחס שלנו לבעלי תשובה ככל אחר? מה זה יחס שלנו? אנחנו פה יכולים לדבר הרבה שטויות. מי שמחליט וקובע זה הקדוש ברוך הוא. הרמב"ם, חז"ל כבר אמרו שמקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. זה א', ראית את זה גם כן, הוא גם סיפרת על זה שמעל גן עדן העליון יש מעלה של החוזרים בתשובה באמת. אלה שחזרו בתשובה באמת הם מקבלים מעלה גדולה מאוד, וזה לא מה שאנחנו שופטים אלא מה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו קובע. מדבר על צניעות של אנשים, צניעות. הוא דיבר על צניעות של נשים והסביר שלגבי הנשים הן מצוות על לשון הרע, על גאווה הן מצוות ועל לבוש צנוע. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. מי שהיה שם רבע שעה הוא לא נהיה פוסק הדור. אנחנו צריכים, כן, אני צריך להיזהר עם הדברים האלה, כן? עכשיו הוא לא אב בדין של מעלה. הוא מספר פה עדות ראייה. משהו ביותר לספר זה, רבותיי, אנחנו הולכים להיגאל. יש גן עדן, יש גיהנום, אנחנו, תודה רבה, הולכים להיגאל. השכר, מה שאנחנו חושבים שזה חס וחלילה כלום, זה כלום, זה מצווה קטנה, זה כלום. מה זה נטילת ידיים, באמת, נו, יצאת מהשירותים חוץ מהכבוד, נטלת ידיים. נו, מה זה? בשמיים זה כבד מאוד. ואם זה כבד מאוד, אז תראו לכם מה זה תפילין, ותראו לכם מה זה שמירת שבת, ותראו לכם מה זה ללמוד תורה, ותראו לכם מה זה ללמד תורה. זה מה שהוא בא להגיד. וחושבים שזה, כן, כלום, מה עשיתי, שום דבר זה... טוב, אתה יודע מה, נגיד שזה עבירה, בסדר? זו עבירה קטנה. לך זה נראה קטן, שם זה כבד מאוד. הוא אומר פה שיומיים בגיהנם, רק יומיים בגיהנם, יום אחד, ויש מדרש כזה על אחד הצדיקים שנפטר, וגזרו עליו 1.5 שעה גיהנם. והיה כבר קשה לו מאוד מאוד בשעה וחצי. להיות שם היה לו קשה, והעדיף לחזור בגלגול. לא להיות 1.5 שעה. מה זה שנה? מה זה יומיים? זה המון. על מה? מה על כלום? אין כלום. אין דבר זה כלום. מפני שמה שאני מבין ממנו, ואני מבין, זה לא הראשון שאני פוגש. אני מכיר עוד הרבה כאלה. כולם מספרים את אותו דבר. המכנה המשותף, אל תשפוט מה קטן ומה גדול. הכיוון הזה הוא לא נכון בכלל. הכיוון הוא, תשמע, מי ציווה אותך? מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ציווה אותך. אז למה אתה לא שומע בקולו? אם הוא ציווה אותך זה דבר קטן, מי ציווה אותך? מלך מלכי המלכים ציווה אותך את הדבר הזה. אז אתה לא שומע בקולו. למה אתה ממרה את פיו?
מי אתה שתמרה את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? רבותיי, רק תבינו כמה עולמות יש, כמה דברים יש, השתבח שמו איזה בריאה. ופה אני רוצה רק באמת לסכם באיזה משהו, כי כבר נגמר הזמן מזמן, אבל בכל זאת זה ממש איך לעשות השם יותר ותורתך. רבותיי, על קצה המזלג, מה זה? יש מרחקים שאנחנו יודעים מה המרחק. אני מבין מה זה מטר, אני מבין מה זה קילומטר, אני גם מבין מה זה 100 קילומטר. אבל יש מרחקים עצומים שאתה לא ניתן למדוד אותם בקילומטרים, אלא אתה מודד אותם בזמן אחר. זאת אומרת ככה, כל מה שיש מסביב, הכוכבים, החלל, זה רק אזור התעשייה של הקדוש ברוך הוא. זה רק עולם העשייה. רק שתבינו, הכוכב הכי קרוב אלינו זה הירח, ומשערים שהוא בסביבות ה-300-360 אלף קילומטר מפה. השמש היא 150 מיליון קילומטר מפה. כוכב נוגה הוא 270 מיליון קילומטר מפה. זה השכנים שלנו. זה כמו לגור באותו בניין, וזה השכן מלמעלה. אתה בקומה 2 או בקומה 6. זה הכל. זה המרחקים האלה. אבל יש מרחקים יותר מזה בחלל. השם ברא יותר מזה. איך מודדים מרחקים בחלל? אז מי שלא יודע, מודדים את זה בשנת אור. מה זה שנת אור? אם אני יורד טיל, והטיל הזה, שימו לב, הוא טס במהירות של 300,000 קילומטר בשנייה. כל שנייה הטיל הזה עושה 300,000 קילומטר. בשתי שניות הוא כבר עבר 600,000. 3 שניות הוא כבר עבר 900,000 קילומטר. כמה קילומטר הטיל הזה עושה ביום? כמה קילומטר הטיל הזה עושה בשבוע? בלי הפסקה. כמה קילומטר הטיל הזה עושה בחודש? וכמה קילומטר הטיל הזה עושה בשנה? המרחק הזה נקרא שנת אור. זאת אומרת, אני אומר, תשמע, יש פה כוכב בשמיים, תראה את הכוכב הזה? אם אני אראה את הטיל הזה, עוד שנה במהירות הזאת הוא יגיע לשם. זאת אומרת, הטיל הזה בשנייה מגיע לירח. הוא עושה 300,000 קילומטר בשנייה, שנייה הוא בירח. אז עוד שנה הוא יהיה בכוכב הזה. עכשיו, אנחנו יודעים שיש כוכבים שהם 1,000 שנות אור מפה. 2,000 שנות אור. 10,000 שנות אור. זאת אומרת, גם אם האדם הראשון היה יורד את הטיל הזה לכיוון אותו כוכב באותה מהירות, עוד לא הגיע. אתם מבינים מה זה מרחקים אנחנו מדברים? והקדוש ברוך הוא אומר, השמיים כיסאי והארץ אדום רגליי. השמיים זה הכיסא שלי, שם כיסא הכבוד, והארץ הזאת זה אדום רגליי. כמו שבסטנדר יש לך למטה את המוט הזה שאתה שם עליו את הרגליים, זה אדום רגליים, זה אדום רגליים של הקדוש ברוך הוא. כל זה. יש כוכבים שהם גדולים מכדור הארץ במיליוני פעם. רק לצורך השוואה, השמש גדולה מכדור הארץ ב-1,300 פעם. 1,300 כדור הארץ שווה שמש אחת. והשמש עוד לא נקראת גדולה. יש שמשות וכוכבים שגדולים ממנה בהרבה. עכשיו, מה זה כדור הארץ בכל זה? גרגיר האבק, הגזמתי. זה רק לסבר את האוזן. מה בטל ב-60? בטל ב-600,000 מיליארד. ועל כדור הארץ, הקטנצ'יק הזה, שזה כל האהבה של הקדוש ברוך הוא. ואת כל זה הוא ברא שתלמד תורה. יש מדינה קטנה שנקראת ישראל. תפתחו פעם אטלס, מפה, תראו מה זה ישראל. ערב הסעודית גדולה מאיתנו ב-800 פעם, אתם יודעים? אנחנו כלום, אנחנו שכונה בניו יורק. גם שכותבים ישראל על המפה, אין מקום. אתה חייב לכתוב את זה חלק על הים. כאילו במפה יש, אתה רואה את הציון של ישראל, והים במערב, אז האלף והלמד כבר יורד לים. אין מקום. ובתוך ישראל, בתוך העולם הזה יש ישראל שזה הרבה קטנה, בתוך ישראל יש עיר, נגיד ירושלים. היא הרבה יותר קטנה, לא? בתוך ירושלים יש שכונה, קטמון, יותר קטן. בתוך קטמון יש רחוב, יותר קטן. בתוך הרחוב יש בניין, מגורים. יותר קטן. בתוך הבניין יש דירה, עוד יותר קטן. בתוך הדירה יש חדר, יותר קטן. בתוך החדר יש ארון, יותר קטן. ועל יד הארון הזה
יש יצור, זהרו ממנו, קוראים לו בן אדם. 1.70 מטר, כמה מדבר? על מי? והשם יתברך אומר לו, השמיים כיסאי, הארץ אדום עליהם, תעשה לי ליד ידיים, עזוב. על זה הוא יענש. אתם מבינים עכשיו מה עונש? על מי אתה לא שומע? אל תגיד לי זה נטילת ידיים, זה כלום. תראה מי ציווה אותך. וכל זה הוא עוזר. ונתן, ולא רק נתן, עוד הרבה, לא יכולים לתאר את הגן עדן, לא יכולים. אי אפשר. השתבח והתעלה שמו, זה שכל, אדריכל, בהנדס הקדוש ברוך הוא. אי אפשר. יש דברים פה בעולם הזה, אתה לא יכול להבין. אתה רוצה להבין מה שמה? וכל זה הוא עוזר. וכל זה, ויש לו מלאכים, ויש לו הכל. ויש לו גם מלאכי השרת, גם מלאכים טובים. יש שרפים, אופנים, חיות, וואי, מי שיקרא דבר הזה. מלאך טוב קטן, חז"ל אומרים גובהו 8,000 פרסה. 32,000 קילומטר זה דרדס. זה דרדס. מה שכתוב. והדרדסים האלה הם מגיעים רק קרסוליים של האופנים, ושהאופנים לקרסוליים של חיות. וכל זה עוזב הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לך, בוא לבית הכנסת, תגיד קדושה, תתפלל. ומה אתה עושה? פאפה מדבר. תגיד לי, אתה לא מתבייש? את כל זה השם עוזב, אומר, אתה עושה לי נחת רוח, שאתה בא לבית הכנסת, עושה שיעור, מתפלל, ואתה, במקום זה אתה מדבר. אני עוזב את הכל, אני בא לשמוע אותך, ואתה מדבר שטויות. על זה כענש. בשביל זה נראה. דיברתי בבית הכנסת, מה קרה? באמצע חזרת השליח ציבור, אמרתי לחבר, אתה תבא איתי אחר כך? מה זה לשון הרע? מה זה עשיתי ההכרה? דיברת בבית הכנסת. ומי שעבר על שולחן ערוך יודע שמרן הבית יוסף הוא לא מדבר קבלה, חסידות יותר מדי, לא, הוא פשט. תראו בסימן קכ"ד, הוא מביא מדרש, מרן הבית יוסף, על איזה אמורה שפגש את אליהו הנביא, ולאליהו הנביא מראה לו שיש 4,000 גמלים טעונים באף וחמה, והוא שואל את אליהו הנביא, למי זה? לאויבי ישראל זה? אומר לו אליהו, לצערי לא, זה מי שמדבר בבית הכנסת. מרן הבית יוסף כותב את זה. מה? דיברת בבית הכנסת, מה קרה? כן, דיברת בבית של הקדוש ברוך הוא, זה שאומר השמיים כיסי והארץ אדום רגליים, ואתה אפילו לארון לא מגיע. אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מרחם עלינו, הוא לא שולח לנו אותם כדי לבדר אותנו. הוא שולח אותם כאלה לכאן, כדי לעלות, תפתחו את העיניים, אני הולך לגאול, אתם רוצים למות? אתם רוצים למות מיתה נצחית? אתם רוצים להיות בגיהנם? אני לא רוצה אתכם שם. אני רוצה אתכם דקה. תחזרו בתשובה עם כל הלב. אני מוחק לכם את הכל. אני הופך לכם את כל העבירות שלכם לזכויות. אתם לא מאמינים? הנה, תסתכלו, יכול להיות שהמשיח, הוא חוזר בתשובה בעצמו. מה נגיד? מה נדבר? מה נענה? מה נצטדק? עוד סימן, ומנסים לעשות גם אצבעות. במקום לקחת ללב ולהחליט החלטות, להגיד, אבא, די, גמר, אני הולך איתך עד הסוף. אני הולך איתך עד הסוף, זהו זה. לך איתו עד הסוף ולך איתך עד הסוף. מי יציל אותך, ביבי? מי ישמור עליך? אותו תפס מלאך המוות, ככה יצמיד לו. מה זה, משהו מסוף העולם ועד סופו? מה תזמין לו, משטרה? הוא מקיף את כל העולם. תזמין לו משטרה, לא? העולם ככה קטן לעד. הוא ככה, העולם ככה. הוא בתוך העולם, אתה לא רואה אותו. כשאם תראו אותו, תראו אותו. אז מי יציל אותנו מזה? הקדוש ברוך הוא יציל אותנו. השם יתברך אומר, אני אציל אותך, אבל אני מלך אוהב צדקה ומשפט. תביא תורה, תביא מצוות ברצינות, אני מציל אותך. לא, אני שם סוף. לרב אפשר לשאול משהו? זה המקום?
כן, שאלה אחרונה. לגבי המשיח שאמרת שכולם התפלאו, מה זאת אומרת? שכאילו בעולם הזה לא יאמינו שהוא, כאילו כשהוא חי, לא יאמינו שזה? כן, לא יאמינו, כאילו, אנשים יהיו מופתעים כאילו שבאמת יש את הדבר משיח ושהכל אמת, שהקדוש ברוך הוא אמת. לא, זאת אומרת שהוא משיח, כאילו. כן, כן, יהיו מופתעים שהוא דווקא המשיח. זה אדם חשוב, כן. לא, פשוט, הוא שואל אם זה אדם פשוט. יכול להיות גם פשוט וגם חשוב, אבל יש יותר, אני חושב לפני שזה אדם חשוב, אדם חשוב מאוד. באישיות אולי, אבל בעיני האנשים, כאילו זה היה בן אדם פשוט מן הסתם, כאילו שלא יאמינו. כן, כן. אבל יכול להיות גם שזה רב גדול, אבל לא היו מופתעים דווקא הוא המשיח. המשיח נמצא בירושלים או באיזה? אי אפשר לדעת, לא יודע, אין לי מושג. אין לי מושג. עוד מישהו שבבית כנסת. כן, נמצא בארץ. חי והוא בארץ. הוא חי והוא בארץ, ולא יודע בדיוק איפה הוא נמצא. גם לא יודע. טוב, רבותיי, רק לא נמציא עכשיו משיחים, משיח הספרדי, משיח אשכנזי, וזה משיח שיהיה משיח שלך. יהיה משיח אחד וזהו, זה גמרנו. משיח יודע שהוא משיח. משיח לא יודע שהוא משיח. ממש לא יודעת, הוא לא. באיזה גיל הוא נראה? מה שאמרנו, במקום לקחת ברצינות ולקחת בלב ולעשות מה עושים מזה, רבותיי. אני רוצה, חז"ל אומרים שכל המתלוצץ על דברי תורה חס וחלילה, דברי חכמים, נופל בצואה אותך. אני ראיתי את זה. ראית את זה? ספר לנו. מה זה צואה אותך? ראיתי פשוט צואה אותחת ואיזה סוג של מדור בגיהנום, אמרתי לכם שיש כמה מדורים שם, זה היה אחד מהם. ואני פשוט ראיתי את המלאכי חבלה שאמרתי לכם בהתחלה. תגידי מה זה, זה בריכה? זה בריכה, זה ים, זה פשוט ים, בגודל של הים שיש. ענק, אבל זה מקום מפחיד מאוד, מאוד מפחיד, הכל חושך, יש צוהר רותחת ובתאים יש מלא אש, והמלאכי חבלה שאמרתי לכם עם הסקנים והכל, אז הם נמצאים שם, הם מחזיקים שוטים של אש וזורקים לשם אנשים. פשוט, והנכון שאתם אומרים בתפילת 18 ממית ומחיה, אז על זה מדברים. הקדוש ברוך הוא פשוט מחיה את הבן אדם וממית אותו מחדש. הוא מחיה אותו, ואז הוא נופל בתוך הצוהר רותחת, ואז הוא נשרף לבד. ככה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, נצח נצחים, לא נגמר. לגבי ספרדים, אשכנזים, חסידים, כל מה שיש לנו פה, כאילו... אין ספרדים, אין אשכנזים, אין גיאוגרפיה, אין כלום. יש יהודי, יש נשמה, יש לו תיק אישי, ושיחליט אם הלך עליו או לא. אני מתמימות, לא מתוך עכשיו ניגוע. אל תעשו שיחות מהפעילות האלה. לפני שהיינו שם גם לצער אותך, כי יש גם דבר כזה, כן? כל אחד חושב שלי זה לא יקרה, אנחנו אלופי העולם ולי זה לא יקרה. אבל אחר כך שזה קורה, אז הוא אומר, למה זה קרה לי? חפר אותנו. גם במקום הזה ראיתי הרבה אנשים, בוא נגיד תראה אנשים גם, היה גם אנשים שהתפעלו שלהם שם, היה גם שם אנשים דתיים, ראיתי גם שם אנשים דתיים. יש דתיים שם. יש דתיים שם, כן. אבל זה דתיים שאמרו, יאללה, אפשר לדבר עם בנות, אפשר לעשות זה, אפשר זה, אפשר זה, וזה. אין שם חרדים, מה? יש. חרדים שרקו את החרדים, אבל לא באמת חרדים. יש מישהו יד צדיק, יש כן, יש כאלה. מה? יש כאלה אנשים שפה הם שרקו את הצדיקים ולמעלה הם כאילו בגיהנום. מישהו שאומר על הרמי, בא לו עבירה, וזה מה השכר שלו? מה השכר? מי שמתגבר הוא על זה שכר ענק, באמת כאילו, למי שמתגבר יש כאילו בגן עדן, לפי מה שאני ראיתי שם, יש כל מיני היכלים, חדרים כאלה. ומי שמתגבר על איזשהו חטא, אז כאילו יש אחד מסוים גם של אלה שמתגברים על החטא, יש אחד מסוים לאנשים האלה, ממש בשבילם מסוים, וזה גם ממש אחד נקרא גבוה אחד, זה כאילו אחד גדול. זה היה לנו מעלה גדולה. ומי שעושה ההפך, עושה מצוות מתוך צער קשה לו? מי שעושה מצוות, ובכל זאת עושה מצוות, אז גם זה ממש גדול, גם שכר. איך יודעים את גודל השכר? איך אתה יודע על זה יש שכר גדול? איך מראית משקל? אתה רואה משקל, אתה רואה גם את האור חזק, אתה רואה, אתה מבין. זאת אומרת, כשאומרים את המצווה, אז מה קורה? מה?
שאומרים הבן אדם הזה, הנשמה הזאת עשתה מצווה כזאת, ואז, או במקרה שלך, עשית כך וכך. אז כשאני הייתי בבית דין, היה אור, פשוט וכולם צעקו לי צדיק, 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 ככה. וזה היה הרגשה ממש טובה. אבל את השכר מאיפה אתה יודע? מה זאת אומרת? איך אתה יודע מה הגודל של השכר? איך אתה יודע שזה יותר ופחות? זה לא הבנתי. אבל לפי האור שזה חזק, לפי האנשים שאומרים לך, הכל לפי המשקל, אתה רואה שזה יותר גדול, שזה יותר גבוה. אז זה שוקל יותר? זה שוקל יותר, זה שוקל יותר. אתה מבין גם, אני לא יודע להסביר לכם את זה. אתה רואה שיש אור שנדלק יותר חזק. כן, יותר חזק. האור, וזה גם האור הזה שראיתי בהתחלה במנהרה, זה אותו האור, הכל זה אותו אור. ראיתי הרב עובדיה יוסף, כן, אבל הוא לא היה כמו כולם, הוא היה פשוט חתיכת אור, פשוט אור, כאילו, ממש אור גדול ויפה. זה לא היה גדול כמו שכל אנשים שמעתי שם שהיו נראים כמו בעולם הזה, לבושים יפה והכל. הוא היה נראה פשוט חתיכת אור פשוט, כולו אור פשוט. ברגע שאתה רואה נשמה זה גם בלי, אין לה ידיים, רגליים, עיניים, ראש, זה הכל זה, אין את זה, אתה פשוט רואה, כאילו זה בצבע, אני אגיד לכם בערך, כזה צבע צהוב לבן כזה, סוג של רוח, אין לה עיניים, אין לה פה, אין לה כלום, אתה יודע מי זה, הוא לא מדבר איתך משהו, אתה יודע מי זה, אתה שומע את הקול שלו, אתה יודע מי זה, אתה יכול לדבר איתו, אתה יודע מה הוא עשה בחיים שלו, הכל אתה יודע עליו, אתה יודע גם איפה הוא נמצא. ראיתי אנשים שאני מכיר, ראיתי את אבא שלי, כן, והוא די שמח לפי מה שאני מכיר. כאילו הוא היה מאושר שם, והוא לחץ לי גם את היד והכל. את אבא שלי. כן, וגם סבתא שלי אמא שלי ראיתי שם. אז רגע, רק שנייה, יש אנשים שאפשר לראות את הדמות שלהם שם, שאתה רואה אותם, אתה יודע, זה סבא, זה סבתא, זה קרוב משפחה, ומצד שני אתה אומר, אני רואה אור, אין לו פנים, אבל אני יודע מי זה. ובבית דין של מעלה אתה אומר שהיו 3 דיינים בבית דין, והבית דין הזה מורכב מהרב עובדיה יוסף, שהוא היה באמצע, הוא היה בבית דין. אמרת הרב אלישיב, את השלישי אתה לא זוכר. אם נגיד שמות אתה יכול לזכור? הרב מרדכי אליהו? בן איש חי? בן איש חי? הרב כדורי. הרב כדורי השלישי. איך בן אדם זוכה שצריך להיות דיינים כאלה? לא, זה לא זוכה של דיינים כאלה, מפני שדור דור בשופטיו, דור דור וחכמיו. אנשים שנפטרו לפני 1000 שנה פגשו בבית דין של מעלה את הרמב"ם. אנחנו לא נפגש את הרמב"ם שם, זהו. אלא כל דור ודור עם החכמים שלו ומדורשים שלו, הם עצמם שופטים את הדור שלהם. אז הבית דין זה דבר שמתחלף. אז הוא אומר שיש 24 סוגים של בתי דין של מעלה. זה עוד בית דין אחד, יש 24 סוגים. יש בית דין של מעלה לאלה שנפטרים, נקברים והולכים להישפט שם. יש בית דין של גויים. יש בית דין של הנשמות שכל שנה ושנה בהזכרה, שעושים להם הזכרה, מביאים אותם לבית דין שמה, זה כבר בית דין אחר. יש בית דין אחר שגוזר מה יהיה בעולם. יש 24 סוגים, כף ד' של סוגי של בתי דין. הדיינים שהם מאיישים אותם שמה, זה מה ששופטים את הדור שלנו, זה החכמים שלנו, אבל שאר הדברים זה לא חייב להיות חכמים שהיו פה בעולם הזה, אלא זה יכול להיות גם כמו מלאכים, והקדוש ברוך הוא בית דינו. השם הוא בית דינו. דבר על המיקרופון. הוא שאל איזה אנשים שם אמרו לי שהייתי צדיק, כאילו, מי האנשים האלה? אז בתוך העולם הזה היה אלפי אנשים, אפילו אנשים שאני לא מכיר, מלא נשמות, מלא אנשים, והם כאילו פשוט אמרו צדיק, צדיק, אז כל מצווה שעשיתי. על כל מצווה שעושים מכנים אותו צדיק, על כל העבירה שעושים מכנים אותו רשע. איך זה ביחד? שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. כל אדם שעולה למעלה הוא מגיע לשם עם תיק, פותחים את התיק ורואים מה יש לו, עבירות הוא ילך להתנקות, מצוות הוא ילך לקבל, אז זה שכר, זה חכה לתחיית המתים. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אם הוא שילם את העבירות שלו פה בעולם הזה, הוא יעלה למעלה, זך ונקי, ולא יזכירו לו שום דבר. אם חזר בתשובה על זה, לא יזכירו לו כלום. אבל אם עלה לשם מעורב, אז מתחילים לאכול לו שם בורר. מתחילים להראות לו, זה מצווה, זה עבירה. על זה אתה תענש, ועל המצווה אתה תקבל שכר. כן, אם עובר בייסורים, אני אסביר את זה, הרמב"ם כבר אומר את זה. הרמב"ם
אומר שהאדם שחוזר בתשובה, חלק מהתשובה שלו זה איסורים, רק תלוי מה הוא עשה. אם זה עבר על מצוות עשה, יום הכיפורים מכפר את זה, לפני שהוא חוזר בתשובה ומצטער על זה, ועיצומו של יום הכיפורים מכפר את זה. אם הוא עובר על הערים, אז התשובה תולה, מנסים אותו אחר כך עוד קצת ניסיונות, ויום הכיפורים מכפר. אם הוא עבר על כריתות ומיתות בדין, אז תשובה תולה ויום הכיפורים, וייסורים ממרקים. חייב שיבוא עליו ייסורים שימרקו אותו מזה, ואחר כך הוא נהיה בעל תשובה. ויש דבר אחד שהוא נקרא חילול השם, שהחילול השם אומר הכתוב, אם לא יכופר לכם, עד תמותון. זאת אומרת, רק המוות מכפר. מי שעבר על חילול השם, הוא גם צריך תשובה, וגם ייסורים, וגם יום הכיפורים, ומיתה. אז מתכפר לו, אחרי המוות, אם הוא היה כל ימיו בתשובה, אז יתכפר לו על חילול השם אחד. צדיקים הנסתרים, גם נסתרים בעולם הבא, רק פה. תשמעו עוד פעם. אתם, את השאלות האלה אתם יכולים לשאול את חז"ל. מה שנתן פה בשביל רק דבר אחד, אתם חוזרים בתשובה או לא? אתם הדתיים, כן, חוזרים בתשובה או לא? אל תשאלו שאלות על אחרים. שאל את עצמך, אני עובד בקריטריונים האלה, אני לומד תורה, אני מקיים מצוות, יש לי גמילות חסדים או הלך עליי? זה השאלה. מה אכפת לי מהאומר? אתם גם שמים לב שגם אומר, עליתי, לא עניין אותי כלום. יכלתי לדעת איפה זה ואיפה זה ומה קורה והכל אני יכול לדעת. וזה לא מעניין אותי. מעניין אותי מה עושים איתי עכשיו שם. אותי שוקלים. שמים אותי על המשקל, אותי שוקלים. יש כאלה שחזרו משם, שאחרי שהם בחרו ושקלו אותם והמאזניים שלהם היו פחות או יותר לכאן או לכאן. עכשיו צריכים להבין ששם, אם אדם נמצא חייב, אז הגזר דין הוא מוות. והמוות הוא מוות לעולם. אדם שמוצאים אותו פה להורג, אז בסדר, כמו שרבן יוחנן בן זכאי אמר, שהוא בכה לפני שהוא נפטר, אמר, אם זה היה מלך בשר ודם, שהייתי הולך אליו, הייתי יכול לשחד אותו. אבל מה אני שחד את הקדוש ברוך הוא? ואם זה מלך בשר ודם שהורג אותי, גזר על הגזיר דין מוות, אז יש עולם הבא, אני הולך לקדוש ברוך הוא. יש לי גן עדן. אבל אם השם יתברך, הוא יגזור, גזר הדין מוות, לאן הולכים אחר כך? זה מוות נצחי. את זה האדם צריך לקחת את תשומת ליבו ולחשוב על זה. הוא עומד בקריטריונים האלה או לא עומד בקריטריונים האלה? השם שופט אותו ונותן את כל ההזדמנויות עוד ועוד ועוד, תחזור בתשובה. תתקן את המעשים שלך. תהיה לפחות רציני. קח את עצמך בידיים, קח ברצינות, תפסיק לחשוב שזה כלום וזה שום דבר, וזה לא יעשי לי שום כלום. זה לא נכון. זה לא נכון. פה הוא מסביר, ועוד הרבה מסבירים, על כל שנייה בחיים אתה תיתן דין וחשבון. רבותיי, הדברים האלה זה רק לחזק את מה שחז"ל אומרים. איך הם לא חוזרים בתשובה? חז"ל אומרים, בחירה. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא תובע כל אחד ואחד, אומר איוב, עד שאני בולע תרוק. גם על זה יש דין וחשבון. אדון אומר, למה דין וחשבון? דין על המעשה וחשבון כמה מצוות היית יכול לעשות באותו רגע שלא עשית את זה. לשון הרע זה דבר חמור. לשון הרע, גמרא במסכת ערכים בדף ט"ו אומרת שמי שמדבר לשון הרע, אומר הקדוש ברוך הוא לשר של גיהנם, אני מלמעלה ואתה מלמטה, נדון אותו ביחד. לשון הרע לאדם רשע. לשון הרע, אז עוד פעם, צריך ללמוד הלכות לשון הרע, על מי, לפעמים כן, מותר לדבר על אדם רשע, או להזהיר את הציבור מפניו. יש תנאים, אני לא אכנס עכשיו פה לכל ההלכות האלה. בתורה, אני מסביר את זה הרבה פעמים, בתורה הכל מותר והכל אסור. אין דבר שהוא מותר לגמרי, אין דבר שהוא אסור לגמרי. הכל מותר והכל אסור. כל דוגמה שתיתנו לי, כל מצווה שתיתנו לי, אני אגיד לכם מתי זה מותר, אני אגיד מתי זה אסור. כל דבר שתגידו לי אסור, אני אגיד מתי זה מותר. כל מה שאנחנו לומדים, זה כל מצווה ומצווה, זה עד לפה מותר, מפה אסור, עד לפה זה אסור, מפה זה מותר. זה כל מה שאנחנו לומדים. אז גם בלשון הרע אותו דבר. כמו שבת, צריך לשמור, אבל שיש פה פיקוח נפש, אז מרן כותב שכל הזריז מחלל את השבת אצל פיקוח נפש, הוא קורא לזה הרי זה משובח. פתאום מי שמחלל שבת הוא משובח. למה? הוא מציל נפשות, הוא מציל נפשות, הוא הצלת נפשות, דבר גדול מאוד, אז זה יהיה מותר. בכל מצווה ומצווה. צריך ללמוד את זה.
הרב עובדיה עליו השלום היה מדבר על רשעים, לשון הרע, מכנה אותם שמות, ואין בעיה. כי זה מותר, אלה חוטאים, מחטיאים, זה בסדר, מותר לדבר עליהם. יש אפילו שאפילו אסור להמליץ עליהם טוב, לדבר בזכותם מי שמחטיא את הרבים, אסור בכלל לדבר עליו דברים טובים. אלא מצווה לדבר על הדברים האלה. זה תלוי מי. רק שלא נעשה דבר כזה, שכל מי שירגיז אותי, הוא נקרא רשע, ואני יכול לדבר עליו. זה לא. צריך לדעת את הכללים טוב טוב, ואם אדם נכשל, אז בשמיים מראים לו מה הוא נכשל ומה לא. אני רק רוצה פה לסיום לשאול את נתן שאלה האחרונה. הוא מספר שיראו לו את כל המעשים שלו, הוא בסך הכל בן 15 בחודש. לפני כמה זמן? יום שני האחרון, לפני 3 ימים זה קרה. מה השתנה אצלו? מה השתנה אצלו? אפשר לבוא בסוף ולכן מהתחלה. מה השתנה אצלו? זה הליך. גם אני שחזרתי בתשובה הייתי אש עם ג'ינס וצבעוני. הייתי אש עם ג'ינס וצבעוני. זה תהליך. זה לא אופוס פוקוס. ההחלטה היא החלטה בלב. הלבוש, ככה הוא בא אליי אתמול. בעזרת השם, יהיה לו בגדים. אין לו בגדים, ככה הוא הלך. זה הלבוש שלו שככה הוא הלך כל הזמן. זה הלבוש שלו ככה הוא הלך. הוא יסיק בגדים, ואל בבקשה לא להסיט את הנושא. אז הראו לו את כל המעשים אחד אחד. אני אומר לך נתן, ואני שאלתי אותו ושאלתי אותו פה ליד כולם. אם אתה היית יודע, אומרים לך בשר הזה טרף, נבלה, היית אוכל? לא היית אוכל. עכשיו אתה אומר בשנייה הזאת שיראו לך את כל החיים, שם למעלה דבר. יראו לך גם מה נכשלת בשגגה. נכשלת גם בבשר טרף? אתה יודע שנכשלת גם במאכל. אני יודע את זה בוודאות, כן. אבל כל מקום שהלכת ונכנסת, ידעת, פה זה לא טרף, אז מותר לאכול. כן. ובכל זאת יש שם טרפות ונבלות. בכל זאת יש. למרות שכתוב כשר זה לא. כתוב רק כשר, אבל יש שם בשר של טרפות ונבלות. ובעולם העליון מראים שזה, כל האכילה הזאת הייתה, היה מקרים של טרפה ונבלה. אבל לא הכל, היה מקומות בסדר. אבל היה מקומות שלא. כן. הרוב היה בסדר, אבל היה מקומות שלא. זה גם צעקו רשע? כן, היה הכל, כל עבירה בעבירה. זה השגגה. כן רבותיי, זה גם מצאת היצר הרע, שגגה, גם מי ששותה רעל בשגגה הוא מת, אתם יודעים את זה. גם מי שנופל מהגג בשגגה הוא מגיע לאורתופדית מהר מאוד. והוא לא יכול להגיד לרופא שגגה, נפלתי מהגג בשגגה, אחרת יכניסו אותו גם לגיהנם בשגגה, רק בשגגה, כל שמה עשו אותו מידה כנגד מידה. דנו אותו מגיל 13 גם לפני כן? דנו אותו... איזה גיל? לא, אנחנו יודעים שמרש"י, פרשת במדבר, שמתחת לגיל 20 יש לא פטור, אבל יש הנחה. אני בזמנו הבאתי ליזדים אחד שהוא קרא לו אחרי גיל 20. וזה דברים אחרים לגמרי. מי שעובר דבר כזה אחרי גיל 20, הוא רואה דברים אחרים לגמרי. הצעקות שם יותר חזקות, העונש יותר חמור. אבי חג'ני מפרדס-כץ סיפר שהוא כל כך בכה שם, שאם היה יכול לקחת מקווה, היה ממלא את המקווה מהדמעות שהוא בכה שם, מהצער שלו. רבי חננאל בן הקשה אומר, רצה כמה כמו לדקות ישראל, שכך כבר היו המדבר שנאמר, כל כך בצמן ספר דין תורה ויעדיר. יהיה למה